السلام عليكم. קצין המחוז המטפל בנושא עספיא. הצטרף סיוון ואבי, אלה הוא אחראי על התקציבים של משרד הפנים, וסגן מנהלת האגף. אני חושב שעשה כמובן, בוא נעשה סבב היכרות שיכיר את האנשים. בבקשה פרש, בוא נתחיל משם. פרש זה. שם סעזר. נדים שלו. לא, איוב מנסור. יש לי סעזר. כמעט בוזר, אני אמשיך. אה, עיקרית. סלומי חמדן. תומר רוחנה. תומר נסעלו. טוב. רק הודעה אחת שמחר המים מופסקת. אני שמתי לכולם את ההודעה של מקורות משעה 8 עד שעה 12 בעקבות התשעות במועצה המקומית. או אי העמידה בתשלום של המועצה המקומית, ואני ביקשתי מחברי המועצה שיתגייסו לתשלום על מנת להבין ולהסביר את הנושא הזה, נושא תשלומים, תשלומי מים. אני מבקש מכל חברי המועצה.
שכמה שיותר אנשים יגיעו וישנו. לא ילך. הדבר הזה, מקורות שלחה היום שמחר, בין 8 ל-2, יש הפסקת מים ביישוב. יוג'ין, לפני שאתה ממשיך, למה זה לא ענישה קולקטיבית לכל האנשים? אני שילמתי את המים שלי, אני רוצה אספקת מים. אני רוצה להגיד לך שאני העליתי את הטענה הזו, היועץ המשפטי העלה את הטענה הזו בפני מקורות, ויש תשובה מעומקת ממקורות שהיא יכולה כן להפסיק את המים. המקום היחיד שהיא לא יכולה להפסיק את המים במידה ויש תאגיד, אז היא בעצם מטילה על התאגיד את אי הפסקת המים. עכשיו אם אתה פותח את הנושאים, אתה גובה מחיר מים, מכרת מים, קנית מים בשני שקל, אתה מוכר את המים ב5 שקלים, יש לך עודף עבור המים, לשלם את המקורות. אין שום סיבה לאי תשלום למקורות. זאת הודעה, זה לא... בסדר, זה הודעה, אז אני אומר לך שההודעה הזו היא כאמצעי לחץ, לא מעבר לזה. זה רק כאמצעי לחץ. אני מודיע, מבקש, אתה יכול לקבל, אתה יכול לא לקבל. זאת הודעה של מקורות, נקטה של מקורות. אני פותח את הישיבה לגבי הנושא שלמענו אנחנו התכנסנו. הסכם הבראה למועצה המקומית עוספיה 2015-2016. הנושא הזה דנו בו בישיבה שהיה אז התקציב יחד עם תוכנית ההבראה. תוכנית ההבראה זה הכלי היחיד שהוא מוסכם על משרד הפנים ומשרד האוצר, שבו מוציאים יישוב מסוים ממצב של חובות, מצב של חובות, למצב של משרד הפנים קובע אבני דרך. בואי יוסי. משרד הפנים קובע אבני דרך, והוא שם לו יעדים, והיעדים האלה הוא בעצם אומר למועצה המקומית, אם אתם תעשו ככה, אנחנו ניתן לכם ככה. התוכנית הזו היא תוכנית שאפשר לבוא ולהגיד שהמועצה המקומית עוספיה חייבת לספקים 50,251,518 שקל. מהם חוב של העירייה 34 מיליון שקל של העירייה. למשל, אני בא אומר תביעות תביעות משפטיות, 14,754. תיק איחוד, 8,449. אני בא אומר רכס הכרמל, סונול כנען, 1,958,000 שקל. כל זה חובות של העירייה, לא של המועצה. המועצה המקומית יש לה 16 מיליון. עכשיו, על מנת שאנחנו נגמל, נתחלס מן הידיון, אנחנו הלכנו על תוכנית הבראה, איך שהלכנו ב-2012 על תוכנית ההבראה. תוכנית ההבראה, אמרתי, יש לה יעדים. היעדים האלה אנחנו צריכים להגיע. יש למשל אחד היעדים שהוא תשלום למקורות. תשלום למקורות, אחד היעדים. יש אבני דרך. יש למשל, אפשר להגיד, יש חוקי עזר. חריגות שכר. סבסוד לחינוך. אתם יודעים שאני מקבל 70% מהשרתים. אני צריך להוסיף עוד 30%. רווחה. סבסוד. אני צריך את הסבסוד. והתוכנית הזו היא 50 מיליון שקל. 25 מיליון שאנחנו מקבלים כמענק. 25 מיליון שקל מענק לעסק. 25 מיליון שאנחנו נקבל כהלוואות שאנחנו כבר ביקשנו גרס, יעני עדם ארג'ע האמואל في الثلاث سنوات الأولى على مناد لأفشر لمؤسسة حكومية ليتأزق.
אז מה שקורה, זה בעצם תוכנית ההבראה. תוכנית ההבראה באה לעזור למג'לס המחלי במענק של 25 מיליון. מענק, נותנים לנו 25 מיליון, אומרים לנו תתחילו לעבוד, ו-25 מיליון שהם הלוואות, שהלוואות האלה הן בגדר הלוואות שחלקן יהפך בעתיד על פי החלטות ממשלה אם יהיו מענקים, וחלקם אנחנו יכולים דרך האוצר לעשות אגרס ולא להחזיר אותם בזמן הקרוב. אני מבקש מגזברית, אני אסתפק עד פה מהגזברית להוסיף. طبعاً كان مثل وزارة الداخلية هون وكمان شعب بفوت كمان هون موظف سلطة موظف في الوزارة من قسم الميزانيات نحكي بالله عليك عطبعا أنا ميتسيك بمصدر في الكاريغاز قانا مني على مخوض استغلت عطبعا قام نتسيك شل أقاف تكتوب البكرة لمصادر الرشي من هذا الشلطان المكومي וכל כך הכבוד שלי זה להגיע לעוספיה כאן ולהסביר הן לחברי המועצה והן לעובדים הבכירים ברשות המקומית בדיוק מה זה תוכנית ההבראה, מה המשמעות של תוכניות ההבראה, ולעמוד על הצד המקצועי של חובת או המחויבות לאישור תוכנית ההבראה ומה ההשלכות על אישור תוכנית ההבראה ברמה הכי מקצועית שיש. אני רוצה לפתוח ממשפט אחד פשוט, מה שהסביר ראש הרשות בשפה יותר כלכלית, מקצועית, ואחר כך להציע בפניכם איך אנחנו רוצים לקיים את הדיון הזה שיהיה דיון תרבותי ומקצועי בשביל לקבל את ההחלטות שכל חברי המועצה שמייצגים את תושבי עוספיה יודעים על ההחלטה שמקבלים אותה ומבינים את המשמעות של ההחלטה. הסדר ההבראה זה נקודת הדיון להיום. המשמעות היא, אחרי דיונים רבים, זה סין של דרוך, מול הדרג המקצועי של הרשות המקומית ודרג המקצועי של משרד הפנים, בין ברמה המחוזית ובין ברמת מנהל שלטון מקומי, ברמת מטה בירושלים, הגיעו לתוכנית הזאת שמוצעת היום כרגע. ומה מטרתה של כל תוכנית הבראה? להגיע לאיזון שוטף בשנה מסוימת, שנת יעד, ומכאן הלאה אנחנו יודעים שהרשות הזאת יכולה לעמוד לאיזון שוטף בכוחות עצמה. במקרה שלנו אנחנו רוצים להגיע ב-2016 לאיזון, בו זמנית. הרשות הזאת, הגוף הכלכלי הזה, יש מעליו משקל כבד שנקרא חובות עבר, שנקרא גרעון מצטבר בשפה המקצועית. בין גרעון שנבע מתקציב רגיל, או בין גרעון שנבע מחריגות או גרעון בפרויקטים, מה שנקרא תקציב בלתי רגיל. ובא משרד הפנים ואומר, אני אבנה לך תוכנית, אתה תציע לי, אני אפקח ואני אסכם איתך על התוכנית המתווה הזה, שמצד אחד אתה מבצע פעולות שוטפות, שיביאו כן מאותה שנת יעד הלאה לאיזון תקציבי, אנחנו כמשרד הפנים ניתן לך סיוע בין במענקים, בין בהלוואות, משמעות ההלוואות שזה הלוואה שמקבלת הרשות ופורעת עם הזמן, מה שיקל עליה מבחינת הזמן, לסגור את החובות אחורה לפי נוסחה מסוימת שנעבור אליה לאט לאט שאנחנו נכנס לדיון המקצועי. בין לבין, בין לחיבור של כיסוי הגרעון לבין החיבור של הגעה לאיזון תקציבי, נדרשת הרשות המקומית להציג בפנינו מה הפעולות שצריכה לנקוט בשביל להגיע ליעד הזה, ואנחנו נעושים מה שנקרא אבני דרך. אבני דרך בערבית פשוטה, מרחל תפתישי, ככה אני קורא. אם הרשות המקומית עושה א', מקבלת ב'. אותם אבני דרך מחולקים לשניים. אבן דרך שהיא הולכת לפי תקופת זמן, דוגמת עמידה בגבייה לרבעון, חצי שנה, שנה וכו', ואבן דרך שהיא פעולה שצריכים לבצע. כנגד כל פעולה כזאת, משרד הפנים בא ואומר, במידה הרשות ביצעה את זה, אז הרשות בדרך הנכונה להגיע לאיזון כלכלי, תפעולי, עתידי, משכך אני מסייע לה בהלוואות ובמענק. הנוסחה הקיימת היום לכלל הרשויות המקומיות היא נוסחת 50-50. כל מנגנון שאנחנו מדברים עליו, 50% מענק ו-50% גירעון, והסיבה הפשוטה, כי יש משאב שנותנת המדינה לכלל הרשויות המקומיות, המשאב הזה לא מכסה את כלל הגירעון הרשויות המקומיות, משכך יש את הנוסחה הזו. יש רשויות שמקבלות רק אך ורק הלוואות, אבל אם מקבלים מענקים, אז התמהיל הוא 50-50. לצורך הדיון לכרגע. זה אני על פתיח אומר כהסבר כללי, ואני סומך ובטוח שאתם, אחרי שקיבלתם את החומר, אתם גם קוראים את זה בהסדר תוכנית ההבראה. מה שאני רוצה להגיד ככה ולהציע, לשיטת הדיון, וזה מה שמנסה לראש הרשות, שהדרג המקצועי, הסברית הרשות, תפתח קודם כל.
בסקירה כללית על מה שאני אמרתי בפרטי פרטי במה הסכומים, לתקופה שנשמע אותה בסבירה של עשר דקות. אני רוצה לדבר על השלכות של אי קיום תוכנית ההבראה, ולהיכנס קצת לסלול פנימה, וניתן לחברי המועצה, כל אחד בתורו, להציג ולהקצות זמן סביר שכל חברי המועצה יגיד מה דעתו וכו'. וכאן זה הזמן, כסגן ממונה, כאיש מקצוע, כזרוע ביצועית של המשרד, לבקש מחברי המועצה כולם, שאני אומר חבר מועצה כולל ראש המועצה, כנתי הוא חבר מועצה לצורך הדיון, זה שמביאים את עמדתכם, והיא עמדה ליברלית דמוקרטית, קחו בחשבון שני דברים, את העמדה מבחינה מקצועית, מבחינה חוקית, ואת מה ההשלכות של ביצוע שלה, מבחינת הריאליות, כן לבצע, ומה ההשלכות על אי ביצוע. זאת כל המטרה של התוכנית, של הסליחה של הישיבה. אנחנו פה, כמו שאנחנו הקמנו את תשביעי עספיה, גם במערכות הבחירות קודמות, גם במהלך העבודה השוטף, איך שהגדיר את ראש הרשות, חוץ שאני ממונה, סגן ממונה על המחוז, אני גם ממונה על הרשות בקרב עספיה ביום יום. נעשה את זה דיון תרבותי, מקצועי, אני פה ברשותכם במתן תשובות מקצועיות. זאת השיטה שאני מבקש בראש הרשות שהוא מנהל את סדר היום, לנהל אותה כרגע. ואם יש חבר מועצה בשביל החיסכון בזמן, שרוצה להביע עמדה עבור סיעה שמורכבת יותר מחבר מועצה, או על קבוצת חברי מועצה, שהם יביעו הסכמתם שמדבר בשמם, וכך אנחנו נחסוך את הזמן ונהיה יותר אפקטיביים. ואם יש חבר מועצה אשר הוא, שרוצה להביע עמדה, או צעדים, או הצעה וכו' לשיפור המצב, אז שכבר מישהו לפניו אמר את זה, אז שיגיד, אני מסכים למה שאמר, ואני מוסיף כך וכך, ככה יהיה דיון מקצועי, מטובה, זה אנחנו מחפשים. ונסכם שברגע של ההצבעה, אני גם יש לי מה להגיד בנושא הזה. זאת הצעתי, אני מקווה שראש הרשות וחברים מקבלים אותה במה העקרונית, וככה ננהל את הישיבה. תודה. אני רוצה להודות לסגן הממונה, ואני מבקש שהחברים תוכנית ההבראה שבפנינו היא תוכנית ההבראה לשנתיים, שנת 2015 ושנת 2016. כאילו מה הרשות הולכת לעשות ב-2015 וב-2016, שהיא השנת האיזון שלנו, שאנחנו נגיע לאיזון, ואיך אנחנו הולכים לחסות את חובות העבר. אני מתחילה דווקא מהדף האחרון בתוכנית ההבראה שבפיו איזה תקציב יהיה לנו ב-2015, ואיזה תקציב יהיה לנו ב-2016. 2015 אושר לנו בתוכנית ההבראה תקציב גירעוני 11 מיליון שקל, 421. ב-2016 היא שנת איזון, כאילו הכנסות שוות את ההוצאות. שנייה רים, תחזירה למשפט הזה, אושר 11 מיליון שקל. בתוכנית ההבראה, לא בתקציב שעדיין לא אושר, במסגרת תוכנית ההבראה. עכשיו, כשאנחנו באים וקובעים עם משרד הפנים, איך אנחנו הגענו ל-50 מיליון שקל הגירעון המצטבר של המועצה? אנחנו, יש לנו את הדוחות המבוקרים, דוחות שמבקר מטעם משרד הפנים בא כל שנה, עושה דוחות מבוקרים למועצה. לפי הדוחות המבוקרים שלנו, אנחנו לקחנו גירעון מצטבר, בסוף 2013 היה לנו 42 מיליון שקל, התווסף לזה גירעונות צפויים בתברים של 10 מיליון שקל, גירעון חזוי ב-2014, 11 מיליון וחצי, גירעון 2015, 11 מיליון, בסך הכל הגירעון שאנחנו הגענו אליו זה 75 מיליון שקל. מזה אנחנו מפחיתים לפי נוסחת משרד הפנים 12.5%, שזה 6,218,000, מגיעים ל-69. מה-69 מפחת עוד הוצאות שלנו בספרים כמו התלויות, כאילו תביעות משפטיות שעדיין לא הסתיימו, יכיר לנו משרד הפנים בעתיד לשלם אותם לספקים בתנאי שיש פסק דין בעניין הזה. מפחיתים, מגיעים בסך הכל של גירעון מצטבר 50 מיליון שקל לכיסוי. הכיסוי הזה של ה-50 מיליון שקל מתחלק לכמה יעדים אבני דרך שראש המועצה, 25 מיליון שקל זה מענקים ו-25 מיליון שקל זה הלוואות. עכשיו, איך תקבל המועצה המענקים האלה וההלוואות האלה על מנת לחסות את גירעון העבר? יש אבני דרך האלה בזמן, תחום זמן 2015 ו-2016, זה שאנחנו עומדים לפי כל רבעון בהוצאות. אם אנחנו, למשל, תקצבנו 10 מיליון שקל הוצאות שכר ועשינו 9 מיליון בפועל, אז אנחנו עומדים ביעד השכר ועל זה מקבלים את המענק וההלוואה שמגיעה לנו ממשרד הפנים,
ביעד של תוכנית ההבראה. וכך הלאה עד שאנחנו ממשיכים הכספים, שאנחנו גם משלמים אותם, קודם כל משלמים להסדרי נושים, משלמים לכל אלה שיש טבלה מול משרד הבנים, מה הגרעונות שלנו, ואנחנו ממשיכים לשלם כמו שעשינו בעבר, הייתה לנו בשנת 2012 גם תוכנית הבראה, ששילמנו לפי מה שהיה בתאם עם משרד הבנים. זה בגדול תוכנית הבראה שהיא באה ל-2015-2016, מה צריכים לעשות על מנות לחסות את כל הגרעונות עד לפי 2014 לפי דוחות מבוקרים ותקציב גרעוני מאושר ב-2015. זה בגלל מה שיש. אני רוצה ברשותכם להתייחס לכמה נקודות לחדד לחברי המועצה, ואחר כך ראש הרשות נפתח סבב ונשמע גם דעתם של חברי המועצה. תראו רבות, אני קצת עם הנייר ואני אדפדף שאני רוצה שתכירו את זה בעין ותראו את זה בעין. אם מסתכלים על סך הכל הגרעון שדיברו עליו, שמסתבר מה שפתחנו ואמרנו, אנחנו מגיעים לסכום של כמעט 69.7 מיליון שקל. זאת אומרת, הגרעון המסתבר לצורך תוכנית ההבראה של עוספיה מגיע ל-70 מיליון שקל. התקציב הצפוי לעוספיה, שיהיה ב-2016 שהוא מאוזן, בכוונה שיהיה מאוזן, בתקווה שיהיה מאוזן, מגיע לסכום של 67 מיליון שקל. מצבה הכלכלי של עוספיה אומר שהגרעון המצטבר שאמורה עוספיה לצבור במהלך השנה הזאת יגיע כמעט 100% מתקציבה. תבינו את הקושי הכלכלי שימצאת בו מועצה מקומית עוספיה. אנחנו מבינים, הייתי כל הזמן מציג את אני מבקש לו, סלו, תבדת, כשו בעיה. רק מבקש, אני רק מבקש. אני צריך גם להסביר לכם תקופת דברים בין חיבור בין תקציב לבין תוכנית הבראה, שלפעמים גם מתבלבלים בשבוע הזה, אז אני אסביר לך. אז זה תדעו לכם נקודת הפתיחה שיש לכם 100% גרעון מצטבר על עוספיה, על הגוף הזה שנקרא תקציב הרשות המקומית. הסוגיה השנייה, שנקודת הפתיחה של עוספיה היא גרעון של 11 מיליון שקל, 2015. זאת אומרת, אנחנו צריכים לראות ביחד, משרד הפנים והרשות המקומית, מה הדרכים שאתם צריכים לנקוט בשביל לסגור פער של 11 מיליון שקל. שזה למעשה שווה ערך כמעט מתוך ה-67 מיליון שקל לעוד כ-15% בשוטף של התקציב. לגבי תקציב ותוכנית הבראה, תבחינו בדבר אחד וזה חשוב מאוד. שכל תוכנית הבראה מדברת על מסגרות. תסתכלו, תראו שורות, מסגרת של שכר, פעילות, חינוך, הוצאות מימון, פרעומל ווט, כמו מסגרות. המסגרות האלה נפרדות ברגע שאתם משווים את התקציב. זאת אומרת שאנחנו משרד הפנים אמרנו שאנחנו בחנו את התוכנית הזאת ואנחנו אישרנו אותה, עומדים אחריה, אז אנחנו מדברים על המסגרות. שיבוא התקציב, אתם עושים דבר כזה, דיון פנימי, את המסגרות האלה, איך אתם מחלקים אותה פנימה. כי זה עניינו של נבחרי הציבור, כל אחד גם חושב, צריך לתת לחינוך יותר, לרווחה יותר, לספורט יותר, לחבייה יותר וכו' וכו'. ולכן, מה שאנחנו כאן דנים באור כרגע על סדר היום להיום, זה המסגרות של התקציב. מה ההשלכות בכל משני המשפטים שאמרתי על אישור התקציב? ההשלכות על אשתך, על אישור התוכנית העברה. ההשלכות הן שתיים. אחד, על יכולת לתפעל את הרשות מבחינת ששוטף, ועל יכולת להגיע לתשלום יתרות חוב שהן מהותיות וחיוניות לרשות המקומית. כדוגמת, תוכנית ההבראה קובעת כאבני בוחן, דיברנו על אבני הבוחן, אבני הדרך, קובעת שאישור התוכנית הזאת תיתן יכולת לרשות המקומית לשלם כ-5 מיליון שקל חוב למקום. אחד ההשלכות הקשות שיש אי אישור תוכנית ההבראה היא אי יכולת לגייס על חובות העבר, על השוטף, ברור. שהרשות המקומית צריכה לאכוף את הגבייה ולפעול עם הגבייה מול האוכלוסייה ולתקן כמה שיכולה את מדעי המים בשביל לתת נתון נכון של מדעי המים והחיובי ולגבות את הכסף כמו שצריך וברמה שהיא צריכה לעשות. זאת נקודה אחת שאני מעלה כאן. הנקודה השנייה זה יכולת תפעול הרשות המקומית. אי אפשר למשוך גרעונות בהיקף כזה, ברמה שוטפת, שמעלה מעל הרשות המקומית הגוף הכלכלי הזה עוד פעם, יש עול של כמעט 50 ומשהו מיליון שקל, יכולה להתקדם קדימה. זה יקשה מאוד, וזה יגיע למצב של חדרות פרעון למועצה מקומית. אלה הם ההשלכות שאני רוצה שחברי המועצה, כל אחד באופן אישי, מחויבות לדורות הבאים של עוספיה, יבין מה המשמעות של אי אישור תוכנית ההבראה שמציגת כרגע. אתם רואים שאני לא נכנס לפרטי הפרטים, אני רוצה קודם לשמוע את כל חברי המועצה, ואחר כך אני אגיד לכם מה דעתי המקצועית, ממני תשמעו דעות מקצועיות, ומה ההשלכות שיכולה להיות. תודה. אוקיי. בוא נפתח. בבקשה, בואו. נעשה שיעורי.
אני המום. בעבר אנחנו לא מצהירים על חובות, היום אנחנו מצהירים על 70 מיליון גירעון. אני לא צריך אותך פה היום. אם היה ניהול טוב במועצה המקומית, אתה לא היית בא ומחייב אותי לאשר תוכנית הבראה כדי לחסות לכם את החובות. אני לא יודע מה, איפה אנחנו נמצאים. תוכנית הבראה, איך שאני מבין, זה מושג שנכשל בניהול תקציב שלו, וחייבים לעשות הבראה. כמו שיש לי במפעל שלי, אם נכנסים להבראה, יש לנו בעיה. הנהלה כושלת. זה מה שאני מבין. שמעתי על חובות מעירייה. אנחנו שמונה שנים, נפרדנו מעירייה. אני עד היום אני שומע חובות. חמש. ארבע. איפה אנחנו? 2008. מה זה צריך להיות? אחרי 4-5 שנים כשנפרדת ממשהו והחובות התחלקו 60%-40%, אני צריך לשמוע היום 70 מיליון אני חייב? מה עשינו? איפה זה? אני לא חייב לאשר תוכנית הבראה, ואם נאשר היום תוכנית הבראה עד שנה הבאה ועוד שנתיים אתה תבוא חבר'ה, יהיו חברי מועצה אולי חדשים, אנחנו בגירעון, בוא נאשר עוד תוכנית הבראה. משרד הפנים לא כל כך מרוצה מההתנהלות אולי. למה שצריך להיות דבר כזה? למה אני צריך להגיע למצב לבקש עזרה, לבקש תמיכה, לבקש הלוואות? איפה אנחנו? אני רוצה את השאלה, את התשובה הזאת, למה אנחנו חייבים עוד פעם לעזר במשרד הפנים? תודה רבה. אני רק ברשותכם רק אתייחס לנקודה, כי זה גם יהיה חשוב לשאר חברי המועצה. תראו, הדיון עכשיו הוא לא מול משרד הפנים. אני יודע. כשאני הקשבתי לך קשב רב, הדיון הוא דיון פנימי של חברי המועצה, איך שמעתי כל ראש הרשות, על אישור התוכנית. צריכים להפריד בשני דברים. אחד, מה שפתחתי ואמרת, הדיון צריך להיות דיון עובדתי על המצב להיום. איך זה נוצר? למה זה נוצר? איפה היה הוא ואיפה היה היא? זה ברור לנו. מה שאני ביקשתי לכם, פתחתי וביקשתי את זה בחברי המועצה, תסתכלו על המצב העובדתי. העובדות היום מדברים על גירעון מצטבר כך וכך, וגירעון צפוי שמאושר על ידי משרד הפנים לשנת 2015, 11 מיליון שקל, וביחד 70 מיליון שקל. אני הבנתי אותך. תגיד לי, איוב, אתה אשם, אתה הבאת את הדיון למצב הזה. לא, אבל זה שאתה רוצה לשמור. הדיון, עוד פעם, סדר, מה שעולה על סדר הדיון היום, זה אישור, דיון ואישור על תוכנית העליון. לא איך נוצר החוב, ולמה נוצר החוב, ומה כל גוף במדינה הזאת, מה חלקו בחוב הזה. אני אומר לך, באופן פתוח, כאן בפני כולם. כמו שאמרתי גם טלפון, אני כסגן הממונה על המחוז, ובשמו של הממונה המחוז, אלוף, אנחנו הלשכות שלנו פתוחות תמיד, לכל תלונה, לכל פנייה של חבר מועצה, וקיום דיון מקפיא על הכל. מה שאני מבקש, לצורך הדיון כאן, עכשיו, ביום שאני פה נוכח אצלכם באוספיה, זה להתמקד בתוכנית ההבראה כעובדה, כעובדה, ואת ההשלכות על אי אישורה. אני רוצה, לא פתחתי סתם, ואני לא מציג פה דברים שהם מעבר למצופה, או שאני מגיש פה עמדה לתמוך או לא לתמוך על משהו, לא. אני רוצה שתבינו את חומרת מצבה הכלכלי של עוספיה כעובדה, ואת ההשלכה השלילית שיכולה להיות לעוספיה, במידה והתוכנית הזאת לא מאושרת. שיתפתח הדיון ויעלו עוד סוגיות מקצועיות, אני גם אתייחס. אני פתחתי וקטעתי את חבר המועצה מר איוב מנסור, רק בשביל דבר אחד, שאנחנו נמשיך את הסבב. עוד פעם, אני מבקש להתמקד בדברים בתוך התוכנית. הערה, הצעה להתייעלות, נקודה שהיא לא ברורה, גורמי המקצוע יגיבו, ואני אגיב רק בכלל מקרה, במילה והתשובה לא מצאה חדים. אז אני, תודה רבה על הפנים שלך, ובין על המשך. אוקיי, בבקשה, עמד. طب السنه الجايه هذيك السنه كنا في جرعون 11 مليون طب هاي السنه قديش بتكون جرعون قديش انت معرف يكون كل سنه عم تكون في جرعون 11 مليون طب لو ما تم لو تصيمت لو ما تم لو عذرين لنا كيف بدنا نتقدم هون البلد هي زي ما هي مش عم نتقدم نيجي على المجلس فيش مصاري انا لو ماشي من الرئيس فيش مصاري فيش مصاري بسجد حضرتك כל סיני. אני רוצה עוד פעם להתייחס.
מבין מה שאמרת, כמו חבריך הקודם. הדיון היום הוא על הסדר ההבראה. לשאלתך, למה הגרעון הזה ממשיך? כי הגרעון הזה חייב מופסק אך ורק שהרשות המקומית תנקוט בצעדים שיביאו לסגירת 11 מיליון שקל. שחברי המועצה, אתם תציעו הצעות, אני תכף יכול לנתח לכם איך סוגרים את זה. אז סוגרים את זה בגבייה, סוגרים את זה בהכנסות עצמיות יותר, סוגרים את זה בצמצומים. אפשר לסגור ממלחוף, עד נקביר, אי אפשר לסגור. אני רוצה רק להשליט. לא, לא, זה שכל אחד שיעבור, למה אני אומר? החובות של העבר, משרד הפנים נותן לך את המטריה, 50 מיליון שקל. תעבוד ביעדים בשביל לאזן את העתיד, תקבל ממני 50 מיליון. חצי מענק, חצי הלוואה. רק מה שאני עניתי וקטעתי, לא קטעתי, אלא הגבתי מיד, כי רציתי שחברי המועצה שבאים בתור, יתרקמו רק בתוכנית ההתייעלות, לא בסיבות אליה, אלא בגרעון, ומה שמוצע, אם יש תוכניות, מה שלשפר ולהתייעל, ולהגיש מה אתם חושבים על התוכנית שמוצעת היום. זה נקודת הדיון להיום. אבל אי אפשר לנתק את העבר ממה שיש היום. זה השלכה, זה השלכה. זה אבני הדרך של התוכנית של היום, זה העבר. אם אתם חושבים על אבני דרך אחרים מאלה, תציעו. לכן אני פתחתי ואמרתי, עוד פעם. על הסיבות וכולי, זה דיון אחר. מה שאנחנו דנים בו היום, זה מה שמציעים כאן. לא סתם פתחתי ואמרתי. שהטיוטה הזאת שאתם רואים מול העיניים, והתוכנית הזאת שמאושרת, היא עברה את העין המקצועי של משרד הפנים. לכן, עוד פעם, אני מבקש. להתמקד בתוכנית, נקודות חולשה שאתם מזהים כחברי מועצה, אני סתם מסתכל על צד ימין, אז גם צד שמאל, חברי המועצה, נקודות שאתם חושבים שיש לשפר, נקודות שאתם עושים הבהרה, נקודות שאתם מתנגדים אליה עקרונית בתוכנית, וששם נקיים דיון מקצועי על התוכנית. זה מה שחשוב לשמוע היום מכם. איך הגענו? זאת אלה העובדות. הדוחות האלה דוחות מבוקרים ומפורסמים. אז אני מבקש להתמקד יותר. משפט אחרון ואני מסיים. ואני לא אעיר. יופי. אני על עושה לשלוח להצביע. בשפה שלך אני מבין דבר אחד. משרד הפנים מעודד רשויות, תיכנסו לגרעון, אנחנו נעזור לכם. תודה רבה. זה מה שהבנת מהדיון? כן, לא, לא. זה מה שהשפה שלו, והשפה שלך. אני אגיע ל-50 מיליון, אבל יש לי מישהו שיחסי. תאשרו לתוכנית הבראה, תקבלו חצי. לא, עוד לא נגעתי מה ההשלכות ומה הסנקציות ומה עוד משרד הפנים והכלים. הבנת לא נכון, אבל נמשיך. טוב, אני אדבר. אני רוצה לדבר. בבקשה. אמרתי, אני אדבר. בבקשה. לא, זכות האופוזיציה קודם כל. מי אמר זה? אם מישהו מהאופוזיציה רוצה לדבר לפניי, שידבר. ראוי חנון. קודם כל, עם כל הכבוד, אוסטאז פייז חנא. אורח שלנו, אבל אנחנו מנהלים גם אנשים פוליטיים, נבחרים פוליטיים, שכל אחד צריך לשמוע את כל הציבור בצורה הראויה להשקפתו ולמחשבתו, כן? כל נבחר פה גם רוצה להכניס את הפן הפוליטי לעניין. הוא נבחר על ידי ציבור של התושבים בעוספיה, והוא רואה את השקפתו כמצילה את הכפר. לכן צריך להתייחס גם לפן הפוליטי. התוכנית הזאת שאתה, ראש המועצה או גזברית, מציגה לנו, נחתמה ב-31 דצמבר 2014. אתה בא ואומר לנו עכשיו, תדונו בזה. הם שאלו אותנו על זה? אף פעם. אני שמעתי פעם ראשונה בישיבת התקציב שהייתה לפני חודשיים שיש תוכנית הבראה. אף אחד לא אמר לי, אנחנו דנים בתוכנית הבראה. יש חתימה של הגזברית, של ראש המועצה, פתאום מביאים לנו ניירות, תצביעו. ראש המועצה, עוד יותר מזה, הגזברית שלו, בישיבת התקציב, אני התחלתי את הדיון, וזה מוקלט, אני רציתי לדבר על תוכנית הבראה, אומר לי, לא, לא, אתה לא תדבר, אנחנו באים לדון בתקציב. אמרתי, למה אתה מביא את התקציב עם תוכנית ההבראה? אמר לי, ככה זה, הגזברית מותר לנו להביא, וזה מוקלט, וזה רשום בפרוטוקולים. אל תדבר על תאגיד המים, אל תדבר על סקר נכסים, אמרתי לו, זה סעיפים בתוכנית ההבראה. אמרתי, לא, אל תדבר. אני דיברתי, כי מגיע לי לדבר, לא שמעתי. עכשיו אתה בא, מה אתם, שתי פנים? אני לא יודע, אני רוצה להבין. או שאנחנו רוצים להציל אתכם, או שאנחנו רוצים להציל אתכם, סתם להצביע. הם ביקשו מאיתנו להצביע בישיבת המועצה של התקציב. רק להצביע, תצביעו, כן או לא. לא נתנו לנו רשות לדון בזה. ואם אני מדבר לא נכון, שמישהו מחברי הקואליציה יגיד לא.
גם אתה עושה סגן ראש המועצה. רק רגע. ממלא מקום, כל הכבוד. אני דיברתי והוא רצה לקטוע אותי, אמר לי, אל תדבר על תוכנית הרפואה. ראו, ראו, היא ממלא מקום, לא השוטר שלו. לא, סליחה, אני אומר לך שאתה תעיד. ואני אדבר. לא, אני לא בא לך לטענות. ראו, תגיד שלך, שלך. אני אומר שלי רוצה את הזמן שלי, כן? כבוד הגזברית מצהירה בישיבת התקציב האחרונה, עמדה פה, אנחנו מאוזנים 0-0. אני אשב, אני לא יודע לך, היא עמדה פה. אנחנו בתקציב התברים סגרנו 0-0. אנחנו בגרעון אולי 7 מיליון שקל. אני אמרתי אותה פעם בישיבה, ואדון ראש המועצה גם התנפל עליי, שאני ב-2012, הלקוחות המבוקרים של משרד הפנים, שהיא בחובות של 56 מיליון שקל, והם אמרו לי שאני לא מדבר אמת. עכשיו אתה מודה, תודה רבה. הם טענו כל הזמן, ואני הלכתי למבקר והגשתי תלונה אחרי ישיבת התקציב שהיא מזייבת מספרים והיא מדברת לא אמת על המספרים של המועצה, וזה רשום אצל מבקר המועצה, שהיא מוסרת דיווחים כוזבים לחברי המועצה לנבחרי ציבור, ותגיד לי שלא. היא אמרה, תקציב התברים שלנו סגור, סגור, אפס אפס, וזה מוקלט גם ורשום בפרוטוקולים. עכשיו אתה אומר לי, אדון פייז חנה, שיש לנו גירעונות בתקציב התברים. מתפלא, מה? מי מי יאמין לך או לי? לגזברית. תגיד לי מי להאמין. אני מאמין. תגיד לי מי להאמין. אדם ישר. אני רוצה שתסיים שם. לא, אני לא מסיים, אני מדבר הכל. כן, מדבר הכל. אני מדבר הכל. אתה אמרת שתסיים, אני אתכף. כן. אני אמרתי שהם לא שיתפו אותנו בכלל. אי שיתוף, אתה אומר. כן. אני הולך על הנושא. אתה אומר אי שיתוף. כן. עכשיו אני נכנס לתוך תוכנית ההבראה. איך שאתה רוצה להבין. סקר נכסים, שזה אבן דרך מרכזית שאתה צריך לעבור. פרוטוקול ישיבת מועצה. מר רג'י קיוב מצהיר באותו פרוטוקול שאנחנו עושים סקר נכסים על בתים חדשים ועל עסקים. והוא בחר לו 5 אנשים, חברי ועדה, שינהלו את סקר הנכסים. הוא רוצה לשתף אותם. אתם, מי שנבחר, היו מנסור ואותם החבר'ה, אתם עושים ישיבות בעניין סקר נכסים? הוא מבצע אותו בשלומיאליות. סתם שולחים לאנשים. הוא, הנה זה הפרוטוקול שלי פה, אומר, אנחנו נעשה סקר נכסים על עסקים ובתים חדשים. לא, הוא יצא לי לקרוע, זה פה נעשה סקר נכסים ממוקד. בסדר. ממוקד, ממוקד. אתה תתמקד בזה גם עכשיו. ובחר לו ועדה לנימור סקר נכסים. סקר נכסים פוליטי. חברים. ואני פונה ליועץ המשפטי עכשיו, והוא אומר לו, תסתכל להחלטת פרוטוקול. אתה יכול להוציא חוות דעת שהחלטת ראש המועצה היא שגויה ובלתי חוקית לביצוע סקר נכסים? למה? אז תקיימו את ההחלטה של ראש המועצה. למה אתם שולחים לאנשים שיש להם 60 שנה בית, אתם עושים להם מדידה עוד פעם? ראוי, ראוי. לא, זה תוכנית לסקר נכסים, אדוני. זה סקר נכסים, אני מדבר עליו. עבור המועצה יקר. אתה מעלה אי שיתוף בהכנת התוכנית. עכשיו אני מדבר על סקר הנכסים. סקר הנכסים. מה הטענה בסקר הנכסים? שהוא לא מבוצע לפי החלטת ראש המועצה. שמה? שמחייבים בתים חדשים בנקודת זמן מסוימת ועסקים. בבתים הישנים שקיימים 30-40 שנה אנחנו לא נוגעים. והוא עשה ועדה. הבאת את התהליך. אתה אומר בתור מה? התוכנית אומרת סקר נכסים מקיף ליישוב. אתה אומר מה? אבל הוא לא יכול להתנגע. הוא צריך לקחת החלטה במועצה. הוא לא לקח החלטה. אני אנסה להבין בדיוק, אתה אומר סקר נכסים. אמרת אחד, שזה לא, אני רוצה להבין אותך בקצרה, לא בהתאם להחלטה שהתקבלה, משמעו, בתים חדשים ועסקים. ככה קיבלנו החלטה. זה ההחלטה. צער שתיים אתה אומר, ולא לא... טענה... הרכיב ועדה שתנהל סקר נכסים. שלא בוצע. שלא בוצע. עכשיו, מה לגבי העמדה שלך? העמדה שלי, שאני צריך לכבד את ההחלטה של המועצה, שלקחנו, של מילאת המועצה, להקים את הוועדה ולנהל את סקר הנכסים לפי מה שקבענו בהחלטת המועצה ההיא, לעשות על בתים חדשים מנקודת זמן מסוימת ועל עסקים. אני שאני אגיע, תולי, אני... עכשיו, כשאתה מבקש כמשרד הפנים... עוד אני ממשיך. כשאתה מבקש כמשרד הפנים לקיים סקר נכסים, אני מסכים איתך לקיים סקר נכסים, אבל אני מנהל אותו, לא אתה. בתור משרד הפנים. כל מה שנהלים זה אתם. אנחנו מנהלים סקר נכסים. בבקשה. כן? עוד משהו? כן, עוד משהו. כן. בסוף שנת 2012, הדוח המבוקר של משרד הפנים
אותם טענות, כתוב שם, ומראו לי חברים שלי, יש להם את המסמכים, יתקסו לזה. אתם כתבתם שהמועצה המקומית לא עמדה באבני הדרך של תוכנית הבראה 2012. חברים, אל תפירו אף אחד. אני אוציא לך את זה. תפירו אף אחד. חברים, גם ב-2013. נהלנו את זה יפה, בוא נמשיך. כן. אתה מדבר, אף אחד לא מפריע לחברי המועצה. טוב, אני ברשותך, גם פה, על תאגיד המים, אז מה לגבי דוח 2012? שהדוח המבוקר של 2012, שאנחנו דנו בו ב-2013, היא עמידה בתוכנית הבראה. היא עמידה בתוכנית הבראה. אז איך אני מתפלא עליך, אדוני פייז חנה, שאתה נותן להם עוד פעם צ'אנס להוריד אותנו עמוק יותר לעוד 150 מיליון שקל של גירעונות וחובות. תודה רבה. סיימנו. אתם התייחסו אותו שנמשיך את הסדר? מה? דקה, אני אמצא. מה? אני אתכם. בבקשה. בבקשה, חבר'ה. טוב. טוב. אני לא יודע, בערכית הבאה, מה שיש לנו לפני חודשיים, זה אותו דבר, לא השתנה שום דבר. עכשיו פה, עוד פעם, אני מבקשתי בראש המועצה להוציא את תאגיד המים מהתוכנית הבאה. אני רואה פה עוד פעם, תאגיד המים נכנס לתוכנית הבראה. אני ראש ניסיון. ופה, אותו סעיף, סעיף 24, אותו דבר, אני נכנס עוד פעם לסעיף תאגיד המים, ותאגיד המים, אני אומר לך, בשיא הרצינות, אני שומע מהרבה אנשים, תאגיד המים הוא לא טוב לעוספיה, הוא לא מתאים לנו ואנחנו לא רוצים אותו בשום פנים ואופן. אני ביקשתי אפילו מהיועץ המשפטי, אתה לא רוצה שאני אצביע לך, תגיד, על תוכנית הבראה? קח את זה למשרד הפנים, אין לי בעיה, אתה עכשיו משרד הפנים. יוציא את תאגיד המים, אין לי שום בעיה עם התוכנית הבראה. תאגיד המים הוא לא מתאים לי ולא מתאים לכפר שלי, ואני נגד תאגיד המים. ואני לא מקובל עליי תאגיד המים שיכנס, שאם אני, עכשיו, אני מסתכל על זה, אם אני מאשר את תוכנית הבראה, אני אשאר את תאגיד המים, ואני לא מוכן לאשר את תאגיד המים. ב-2012 אישרנו את תוכנית הבראה, אז למה לא אישרנו את תאגיד המים? מה זה? ב-2012 לא הייתי. לא. אני אומר, ב-2012, אנחנו אישרנו את תוכנית הבראה. למה תאגיד המים לא אושר? הרי אותו דבר, כתוב, זה אותה תוכנית הבראה, רק המספרים שונים. לא, זה לא אנחנו היינו. אני לא הייתי, זה מה שאני אומר. כן, בבקשה שמס. כן. שמס. נדים. אני מאוז'וד עוד ברוח התיק ופרעה. תודה. נדים, נדים. נדים שרוף. שרוף. בקיצור, מדי שבלבל לך יותר מדי. שאת הכול, איזה שפייה... אין תוקל דיון פנימי. אין לי משרד הפנים בשבילי. עשפיה הולכת למכירת חיסול. מי שמרבה, קונה. חוץ מן אל-ערב אלים בעד לאוגרים, הוא עמתם בה. תגיד על מהי, הוא שקר, העבודה בעיניים, ההלחמת, ההריגה ללכפר. לפני יומיים, כאן עתי כתבה על הירקה ועל כמה כפרים, אל-מעיין ואיר-מעיין. עורכי דין שהם נציגי תאגידי מים בבעטלק ובכלק אל תעשו טעות חיים. אנא עבדבע אזרחים ושפן עליהם. הלא לג'מעה בלשרות. זה מפעל שמייצר כסף. נפטש בישראל, הנה הם יצרו מזה ודבע ודבע כסף. זהב. שקר נכסים. זה מה תפזל אל אף. ענדו תוכניות כמחלקת להנדשה. אלה ענדו 120 מטר, שר ענדו 300, שהוא בחבר ובג'יב הוא לבנייה. אתה גם עליך, גם עליך אשמה, המצב של עוספי, אתה המלווה, השם הראשון. זה אתה השם לשאול. בני אדם ענדו 150 מטר. איך? נכנס להיריון הבנייה? טוב, תן לנו עוד כמה. יפה. أنا اللي شايفه كل تقنية الأبراج زي ما قال أخ رشدي أنا بالدبريت أسيفي أما التقنيش قطي لتأجيد ما يمكن خوره تي بالنخسيم تبع العرياء وتبعي وتبعه من شان
מוצ'קל. אני בדי תהיל את מוצ'קל? לא. מה יהיה מעל הכנשות? מין לגביה? אתם בטור אינו פי הכנשות ובנזל ומש ערב שו. אני כלכלה בערב וחד, אני מלחד במחקי בלירה, מחקיש בשביל. בסדר? היום בישראל חושבים להוריד את הארנונה ולעלות אחוזים, אתה יודע יותר ממנו. אחוז אלמה. נכון או לא? אישה שופתה אני והכל כלול, עכשיו בארבע ברבע. הפגנות בתל אביב עליה. היום ארבע ברבע והכל כלול. מה יהיה מצבנו? אנחנו לא נעבור את היעד של משרד הפנים. אני חושב שבסך שאני מאוד דרך על מקרה מוקלטת, تحكي بتنزل 1% من تعريف الانتيا بتقول لا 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 انا عم بقول الارنونه راح ينزلوها في اسرائيل زي ما عملوا تاجير المايم واليوم بقول لك وانت عارف حتى لو خياب للتاجير وبتكبل التكتيب تبعك نفهم ولا لا بس ما فيك اشوف ده بس ما موجود ولا لا موجود كيف بدك تقدر تأزين اللي كل يوم في عندك كل شيء وخمسي دروج جديد منوي جديد في المجلس عبيد لا عبيد يعيش لا يعيش ايه حتى يقول لازم مع انه هذا كتب في البيت ابرار كتب في الابرار اما هم لو عمدوا بزي لو عمدوا له انه فيه اشكميل بوليتي من قبل عدني كدا فهمت علي؟ زينو ايش بدك اعزور لك بس هترمان يطلع على عشفية زي الشحادين وحياة ابوه 50 شيء هذا اللي بيحكي يعني اذا منقيم السكر اللي خسر والتأكيد وبتقدرش تقيمه نضحك على الناس ليش بتقدرش تقيمه انقيم يعني انت باعت تهنية الامرأة ها؟ ها؟ اي ما نحن نتسي السكر اللي خسر انت لو تخاف نو تقال ما هي الخزوع بيها بخلق ما بيها بخلق ما التخليط بخلق ما التخليط انت خطوبي كفار على زي الله وشي خلينا قلوين معشو زينا مسأل شوية ما قلنا قبل انت قلت قبل طلعته يا اخي يا رجع يا اخي استنى شوية انا بقول لك قبل شهر استنى شوية انا اشتي شي بول نضحك شبعد اشتي شي تقرش تطلع لانك بتاخدش مصاري اذا ها؟ تاخذ شي ما لا تبيعه شي اصلا لا انا عم بجبر للبني ادم شو نظري انا شو نظرتك كمان انا اسمح لي بس اسمح لي رئيس السلطه المحليه بدي اوقف هون اعطي رايي انا خلاص رايي المهني اللي حكينا لحد اليوم حتى كمان اعضاء المجلس المحلي بده يزيدوا يعرفوا يخرجوا كمان مره سالت بلش السؤال اصلا ليش هي موجوده هون احنا بحثناها طلعنا عليها وزارة الداخلية شفناها ولا المجلس المحلي احنا كوزارة الداخلية موافقين على شو عم ترد علينا كسلطة محلية يا بحكي قدام الكل لكم الحق ترجعوا تبحثوا من اول وجديد وتلاقوا حلول ثانية وتلاقوا طرق ثانية وبدائل نوصل للنتيجة اللي احنا بنوصلها 2016 ركزوا معي شو عم بقول نكون موزنين متوازنين في عسل زي اقامة الخطوة طلح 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 اتا من اهل ديون اتا من اهل ديون مطبير بوليتيكا متعرف بوليتيكا اصول لك انا مبكش لا اطشت عليه اتا قال تتي اتا ديبورين شلخة شانشين يلفينو اتا متعرف بوليتيكا اتنفع يا سحمد انت بتحكي مع كل احترام مع كل احترام كامر خلينا احنا ندرس كيف نطلعها بكتبنا ندرسها مضبوطة كامر فيش حال معرف بوليتي تحاولش تجرد مضبوطة حالات احنا حكينا وطلبت انا نقاش كل حضاري وكل ثقافي وكل موضوع كلام مرة فيش حدا عم بخطرة تسألتين احنا نقول لكم الحق الكامل تعطوا البدائل تبحث حتى توصل الموازنة لكم تعرف الكوليتي عم بعطيكم كل الصلاحية كأعضاء مجلس منتخبي الشعب تأخذ القرار راوي لحظة نحن نتينا تسبيع بلوي تخيطة تسبيع راوي أدوني روشة معتصة راوي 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 روكي بلتا استنى شو أنا من عائلتي عاد أقشاب كان أتا من عائلتي شيف هذا عاد أقشاب سفل استنى شو في ما ضيف أو ومير كل احترام راك ريقا راك ريقا راك ريقا راك ريقا تارو تسلي دبير تكبل سكوبي مبكش خلينا ننهي ديون تربطي
אני אתן לך לדבר כמה שאתה רוצה. ובדק סוות סוות כי בדק. בטח שאני אצביע. אתה לא תגיד לי, זה לא טובה שלך. אני מצביע שאני חושב. תודה רבה. שמעתי אותך, הבנתי. תודה רבה. עזוב, הוא לא יעשה לי פה שאני מפריע. תלה, יש פי שער בין חוצפה. אני לא חוצפה, אז אני מבקש אותך. פי שער בין חוצפה ובין תרבות. לחדث من عليك انت لميت قلت لك حي انا عم اقول لك عم ننهى شيء تربيه ببكشاء خلص دار ابا سمعتي سمعتك كبير سخوت ديبور قلت تبرت نقطه عشان امين ببكشاء ببكشاء فرش لا حي بس كل شيء شمع تصير بس شوتين تاريخك كم خلينك لو انت تحس بالقطعه صامت كمان في بدايه الحديث طرقت القضية أي قرار بيجيو حق الشرع إبزو دخته مثل معنا وزارة داخلية كمان الأولاد أسلخ عنك اللغة العبرية تسمع عليها عندنا عنا كل إرجاز الكليم من إفعاله تمون الرشوط المهمية كلام الرشاء أتم أمرين لو رتسي بسكر بديدون سيخ لهبين مازل لو رتسي بسكر بديدون لو رتسي بسكر بديدون على الحكيوت إيه حكيوت الأحلتها بعثة مشبتية أحلتها اليوم يضيخة فيش عند أي شخص موجود هون في السلطة المحلية قدر يقول أنا لا أخلع صوت سكر ديدون لما بيتي زي 400 متر بسجل 120 متر أنت لا أخلع قلت له أنا بعرف كنت أشوف ليش أفعلتك أدفع 120 متر سلخ نقودة شنية شاتا أمير لوصل سكر ديدون نزل جاه خلطة الأميرة هزوت لوصل سكر ديدون مشموعة كالكالي شاني لا أخلع فوتس من هياعد شل هيوم لياعد شل أمخا شاني أخلع تزين يعني بتصار عندي باع كالكليفة خنصوت رجوت المكرمة كخبير معتصر زي بكشتي بتخيلات الديون تتسيعوا خلفاء تتسيعوا خلفاء إم أني لو رتسي سكن ديدور لو رتسي لخيار تامتران زي مطرات الديون لفوق ولاجيت إيه بلي سكن ديدور بلي أخفات كبيرة بلي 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 عشان نجي على إزون زي الديون المكتسوي شاني مدبر عليه شو بنيم رجوتي في مباع إلي وأني شكال عضل طاعة كنسيج مكتسوي فيه נושא תאגיד המים, נושא להעביר את תאגיד המים. הטיוטה זו אותה טיוטה שהייתה, שאולי הבנה, כאן في דיון הקודם, אותה טיוטה שמובאת היום. סוגיית תאגיד המים. תסתכלו עוד פעם על שני דברים חשובים מאוד, ושתראו את זה בעין. תוכנית להבראה מוצעת כיום, في טבלה דף מספר 2, ברשותכם, תסתכלו על זה. אתם תראו, גם בצד ההכנסות, גם בצד ההוצאות, שמפעל המים והביוב נמצא בתוך בסיס תקציב של עוספים. משמעות הדבר שהתוצאה המוצגת כאן אפשר להציג אותה גם שעדיין מחירת המים והביוב והצריכה של המים והביוב נמצאת באחריות הרשות המקומית. מה שכן צריך להבין ותושבי עוספים צריכים להבין שמפעל המים והביוב להיום במצבו של היום בלי תאגוד, בחוקי מדינת ישראל להיום, שחלים על מועצה מתעוספייה, גורם לגרעון שנתי בהיקף נע בין 4 ל-5 מיליון שקל. דפקטו עובדתי. תסביר לנו יותר את מה... עמוד, איך? נסות? לא נסות, בין ההכנסה שאתה גובה מהמים, לבין ההוצאה שאתה משלם על מפעל המים, רכישות, החזקה וכו', בכל מה שאתה מקומם, לבין האגרות שאתה מקבל מהביוב, שמועטות, ונחזור עוד פעם לעירייה וחוק העזר שמוקפה וכו', וההוראה שאי אפשר לעדכן את חוקי העזר בשלב זה שתכף אני אתייחס אליה, לעומת החזקת מערך הביוב, כולל השפיכים, כולל המעבר, כולל התחזוקה, כולל תחנת המטש, כולל העברה לתחנת מטש סופי, שגם משלמים שם לפי קוב שמעבירה עוספיה, זה גורם בסלטף למשהו נע, שנע, בין ההלוואות שאתה פורע על מערך הביוב, לבין ארבע, מחירי מים ב-4 ל-5 מיליון. זה עוד לא דיברנו על התשתית של הביוב שיש בעוספיה. עוספיה לא יכולה לקבל מענקים והלוואות מסובסדות מהמדינה בשביל לחזק את התשתית של עוספיה ולרשת את כל היישוב, כל עוד היא למוביל. אני לא כרגע, לא אכנס לנושא של תאגוד רק אפנה תשומת לב חבר המועצה לשאר החברים. לסעיף 24 שקובע ידוע מוסכם על הרשות המקומית כי עליה לצרף לתאגיד מים וביוב כי מתחייב בחוק. איזה חוק מחייב אותנו? לא, עד פעם.
לא מחייב אותך. אבל למה קוטעים אותי שאני מסכים? אני רוצה לא לשכוח. אני אגיד לך, אדם ב-2001, אדם ב-2001. אדם ב-2001. אני לא חייב. אדום, אתה לא חייב להתאגיד. אני מסביר לך עוד פעם. אי ביצוע הפעולות שמצאים כרגע, של סקר, של התאגדות וכו', יביא לאי איזון תקציבי לרשות המקומית. נפתח פעם, אלא אם חבריי, חברי המועצה, באים לכאן ומציגים רעיונות, חלופות, איך אפשר כן להגיע לאיזון. תבינו מה שאני אומר, את המשמעות של הדיון שאני בא אליו. מוצגים חלופות, נסים לבחון אותם, מקצועים, יכול להיות שחלק ממשל לבצע, יכול להיות שלא, מקיימים את הדיון ואז מגיעים לתוכנית הבראה, אם יצריך לעשות אותם בשביל. אבל המשמעות שאי פעולות מסוג כזה, תגרום לפעק, תגרום לגרעון מתמשך, תגרום לחדלות של הרשות המקומית. לא יהיה מנוס מאז שמשרד הפנים יפעיל את הכלים של רשותו, אפילו שאני אגיד לו מות. כולל, דקה, זה דיון אחרי תכף להתייחס גם. כולל, מה שיש לכלים כמשרד הפנים לרוב ולהגיד רבותיי, אי אפשר להמשיך לדרדר את הרשות המקומית. עוד מעבר למה שנמצאת בו בחובות של היום, כשכך אנחנו צריכים לבחון בדיוק מה תפקוד הרשות המקומית. עכשיו, שאלת שאלה לגבי מה אופי התאגיד וחשיבות התאגיד וטיב התאגיד. עוד פעם, זהו דיון, אתה לא תראה פה בתוכנית ההתייעלות שום אמירה לאיזה תאגיד אתה מצטרף. אתה יכול לנהל מסע ומתן עם כל תאגיד שנמצא באזור, כל תאגיד שנמצא במדינה, אם הוא מוכן לקלוט אותך, אם אתה מוכן לקלוט אותו, הוא מוכן להביא את הבעלים של עוספיה וכולי, הספציפיה, הייחודים של עוספיה, כמו שאחרי זה דיון עוד פעם חלק מהתוכנית הזאת. מה שרציתי להגיד לחבר המועצה. רגע שנייה, אנחנו עושים את התאגיד של בקבוע הפרסקי. עוד פעם, אנחנו מסביר. לא תנאי להגיד על הולכים. אנחנו מסביר שהתוכנית הזאת מחייבת אותך. בנייה, כרגע, מבחינת הכנסה והוצאה שאין תאגיד, הוא מחייב אותך להיכנס לתאגיד לפעולות החוק. אני מסביר לך מה אותו, אתה תוכל להתאמר. אתה מסביר לי, אבל פה, אתה יודע מה? שוב. אני אומר לך, אבל פה רשום מסעים שאני מתאר, שאני נכנס לתאגיד. ואתה מתחיל משהו שהוא לא חוקי, אתה עושה משהו שהוא לא על פי חוק, אתה פשוט שלטוני, יוצא הפעולה על פי חוק. עוד פעם, מה שאני מנסה להסביר לך. תסתכלו את הבעל מספרים. בטבלה מספר 2, שלא עושה את טבלה מספר 2, הכנסות והוצאות. איפה סיבה? נצטרף אליהם את ראשכם. מלידי סיבה, להבי. אגב, תקצו בבקרה, הוא יישב פה לידי. עכשיו, לגבי חברים, לגבי סוגיית, אני ממשיך, לגבי ההצטרפות לתאגיד, הממונה על המחוז, זיהה את החברים, ועוד פעם קיים דיון בשבוע הבא אצל הממונה על המחוז, כישיבת עבודה, להסביר לכל חברי המועצה, יחד עם רשות המים, בדיוק מה התאגיד נותן לרשות המקומית, מה הרשות המקומית מתחייבת לתאגיד, בשביל שתשמעו חוות דעת מקצועית מגורמי מקצוע. אני עוד פעם, בשמו של הממונה, מזמין אתכם לישיבה הזאת, מה שאתם מאשרים כאן, זה לא הצטרפות לאיזה תאגיד, ומה התנאים להצטרפות לתאגיד, מה שאתה בשפה שלך לא תטיב התאגיד. מה שמאשרים כאן, זה שאתם צריכים לפעול בהתאם להוראות החוק, ואם החוק אומרים להתאגד, להתאגד. אבל עוד פעם אני חוזר ואומר, המספר שהכלכלי אומר 2015-2016, תאגיד המים והביוב נשאר פה מבחינת מספרית ובתוך הרשות המזומנת, משרד הפנים היה שמרן ואמר, אפילו אם אתם לא מתאגדים, תראו לכם שהתוכנית הזאת יכולה לעמוד באבני הבוחן. ולכן, אם אתה לא רוצה להתאגד ואתה לא רוצה לעשות סקר דיון, לא לאכוף את הגבייה, ועוד פעם עולות, שאני אוכל, אני ואתה ביחד לעבור על הסעיפים האלה, תבלו את התקציב רגע לאיזון. לכן למה אני הפסקתי פה את חברי המועצה ואומרת את העת שלי? ושעוד פעם נחזור לאמירת הפתיחה שלי. רוצים להציע משהו? תציעו את החלופה שיכולה להביא למימוש היעד של 2016 איזון. בסדר? חבר, אני... לא, יש עוד משהו... עוד משהו אחד. כשאתם מדברים ונותנים במספרים, 150 מיליון, תזרקו מספרים כאלה, עוד פעם, אנחנו פה נשבים מול תחומי מקצוע. החובות של עוספיה צוינו, כמו שאני אמרתי לכם, בנספח 2 שהיה פה שמונח לפניכם, וזה החובות שדובקים בחוץ מהקרים של עוספיה, לגבי מילואים והעסקת העובדים בעוספיה. תקן
عبود الشكل ومسكين وعنوان של המוני על המחוז. אתם תראו שני דברים. אחד, אנחנו בטח תוכנית הפרעה, פותחים עין שלא יהיו מילים שלא שואלים במשרד הפנים. התוכנית אומרת, והסעיף בתוכנית אומרת, בהסדר של התוכנית קובע, שכל תקן שיבוא, ואם יבוא תקן שהוא יעודי, ואם יאושר לעוספיה עוד עובד סוציאלי, אז אנחנו נפסיד גם את הכסף של המדינה ונותן את השירות לאוכלוסייה, ולכן התוכנית אומרת, אלה הם התקנים הקיימים, אבל כל תקן נוסף חייב אישור משרד הפנים. זה חשוב שתדעו. אנחנו עוד פעם חוזר ואומר, אני פייס חנקי ממונה רשות, כסגן ממונה למחוז, פתוח לכל פנייה שמונים אנשים, ממונים אנשים, לא בתקן ולא כדין. אני פתוח לשמוע את הערה, אבל אני עוד פעם רוצה לחדד את זה בשביל להמשיך את הדיון בקצועי עד כמו שהגיע עד השלב הזה. עוד פעם, אלה הם התייחסות שלי למרות שעלו. תתמקדו בדברים, תתמקדו באופציה העובדתית ומה החלופות שלכם. הערת ביניים. לא התייחסתם למינוי של סגן ראש מועצה ועוזר ראש מועצה, אז לא בתקציב. יפה, עכשיו אתה העלית את זה, אתה רוצה שאני אתייחס כרגע, וניתן לכם עוד פעם להשלים את זה ונעבור לחשב, בסדר? שבס, בבקשה. שאני מברך את המועצה ואת ראש המועצה על פסק דין היום שהיה בעניין משרד התחבורה. כל הכבוד על הרכישות. על יסוד עכשיו שם. שם תואר. ככה נפתח את הישיבה לפחות. ברשותך, מר פייס חנה, על מנת להיות שקופים, להיות ויש פה ציבור, ואני אוהב שקיפות, בקשת המידע, אני הייתי מצפה שמישהו יקרא לפחות חלק מהסעיפים כשמדברים על תוכנית ההבראה עצמה, בשביל לנהל את הדיון. קודם כל שכל הציבור ישמע על מה מנהלים את הדיון. זאת אומרת, חוץ מהחברים שנמצאים פה, לא נראה שהציבור יודע, לפחות אלה שיושבים כאן במליאה ואלה שיושבים בבית. אז אני רוצה להקריא כמה סעיפים. יש לי מספר לא מעט של שאלות, אם תרשה. אני מבקש גם את הפרוטוקול לקבל. איזה פרוטוקול? של הישיבה. עזור? ועל פי דין, בבקשה. נא לציין את זה. מה קורה? כי אנחנו לא מקבלים. אני לא... גם פעם שעברה אמרת שאתה לא מקבל ו... הצטערת על זה. אני לא מקבל. סליחה, לא מבין. אני מבקש שהפרוטוקול יישלח אליי למייל. כמו שה... אף אחד לא מקבל פרוטוקול. אני ביקשתי... למה לא קיבלנו? בוא תבדוק את המייל שלי. חברים, חברים. אני רוצה להמשיך לדבר. בדיוק, תתמקד. ביקשתי בקשה. תתמקד בדיוק. בקשה, לצורך הדיון, את הפרוטוקול הזה לשלוח אליי למייל. בצורה ראשונה. ראשית, אני אקרא כמה סעיפים, אני אתייחס רק לכמה סעיפים. הסכם הבראה למועצה המקומית עוספיא 2015-2016, עוספיא ידוע מוסכם על הרשות שכל סיוע שתקבל ממשרד הפנים שאינו חלק מהמענק לאיזון, בכלל זה מענקים לכיסוי גירעונות, גירעון מצטבר, וכן היתר אשראי וכל סיוע אחר מותנה בעמידה בהסדר הבראה זה על כל שלביו בהתאם ללוח הזמנים שיפורט להלן. זה אחד, סעיף 3. זאת אומרת, מה שאני מבין בשביל השיקוף, שחלק ממנו משרד הפנים נותן כמענק, וחלק מזה הרשות נותנת לעצמה הלוואות. השם לרשות הלוואות, 50-50, זה היה. 50-50, על איזה סכום מדובר במקרה הזה ב-2015? 15? לא, לא. אתה רוצה פתוח? אתה תפתח את המספר, מספר 1. כן. אני דף מספר 1, 2, 3, 4, 5. 50-50. לא, לא, ככה הוא יראה את זה יותר טוב. דף הזה, זה מה שאתם רואים, מספר 2 מלמעלה. כן, אתה תראה בסוף הטבלה מלמטה, אתה תראה כמה מענקים לכיסוי גירעונות. 25. בדיוק, ואתה תראה בכל שנה כמה אתה מקבל ועבור איזה יעדים. ואז אם אתה פותח לדף אחרי, תראה איזה יעדים ספציפיים. ידוע ומוסכם סעיף שיש על הרשות שמשרד הפנים יעמיד בודק ותעמוד לפקח על יישום הסדר ההבראה. הרשות תעמיד לרשות הבודק כל דוח או מסמך שביקש, לרבות דוח 66 שכר לשם בקרה ופיקוח על ההסדר. רציתי לשאול מה בעניין שכר בכירים. האם ניתן לצמצם לקבל החלטות לגבי צמצום או הפרדה בשכר בכירים בעניין הזה בתוכנית ההבראה? מיד? טוב, אז בואו נתחיל. סעיף 6. אחד, יש בודק מאושר על ידי משרד הפנים שבודק בכל הרשויות שבמחוז את כל העמידה בתוכנית ההבראה.
זה אחד. דוח 66, מי שלא יודע, זה דוח עליות השכר של רשות המים. לגבי הבחירה, יש נוכל חוזר מנכ"ל, והנחיות של אגף שכר בתור אדם, שקובע לכל עובד ברשות המקומית שזכאי לחוזה בחירים, טווח של שיעור בחוזה הבחירים של המנכ"ל. יכול להיות שיהיה נוע בין 80 ל-90, 75 ל-85, 95 ל-100, יש טווח כזה שמאושר. העמדה שלנו פשוטה, קודם כל, כולם מתחילים המינימום. כל הפחתה מהמינימום מחייבת החרגה של משרד הפנים, ומחייבת סיבה למה אתם מחריגים מהמינימום. המקסימום, אני יכול להסכים, יש הנחיה, רשות בתוכנית הבאה, אין העלה. אם נניח מדברים על טווח של 85-95, הרשות רגילה הייתה מעלה בכל שנתיים, 5% לאותו עובד שמקבל חוזה בחירים. ברגע שהרשות חתומה על תוכנית, הפרעה או התייעלות, הוא מוקפא. אתה התחלת במינימום, אין עלייה קדימה. זה עולה אחת. שאתה רוצה פחות מהמינימום. לגבי ארגונים שהידוע שארגונים במשק, אני יודע שחלק מהמעבר היום של גם רשויות מקומיות שבניהול דיפרטמנט מנג'מנט, אני לא אכנס לזה. חלק מהאנשים של המטה במצב קשה. אני לא מדבר כרגע על העבר, מדבר על ההווה. נוקטים אנשי המטה שהם מוכנים, זה אף אחד לא יכול לחייב. כי זה הרעה בתנאי שכר, שהם מתחייבים להפחית בשכר שלהם למען חלק מההבראה, למען להקטין את הגירעון. כל הסדר וולנטרי, כזה או אחר. אני רק מבקש עוד פעם לחדד את הסוגיה. חברי המועצה פונים אליי, עוד פעם אביאו מיליון פנימה לבני הארץ. מבחינת הסדר וולנטרי, כל עובד אשר שרוצה להפחית משכר להיקף כזה או אחר, במיוחד המחירים, מה שאני אקח חורים, המקבלי השכר הגבוה ברשות המקומית, זה עניין פנים אישי שלהם מול הרשות המקומית, הם חוזים אישיים מול הרשות המקומית. זה דבר שהוא פשוט קריב מול להימהר, אם הוא בא אליו. רק תראו לכם לדבר אחד, ההפחתה הזאת היא מוגבלת בזמן. אפילו הם עושים את ההפחתה, אנחנו תמיד לחשוב, מה יקרה יום הלאה. אנחנו עכשיו יותר חזקים, אנחנו צריכים להגיד לאיזון, האם מחזירים או לא מחזירים להם? עוד פעם, זה אפשרי, בהבנות בין שני הצדדים. כל הבחירים, כל הבחירים מובנים למליאת המועצה, שניהם מהשתים. סעיף 9, מובא לרשות סבסוד סיום עתידי של הרחבת תוכנית ההבראה כאמור בסעיף 2 לעיל, שמונים במסגרת ההסדר לכיסוי גירעון מספר 2, מענקים והלוואות שיעור של 15% מסך המקורות. ככל שתאושר הרחבה של תוכנית ההבראה, מקורות אלו ישמשו כנגד יעדים, כנגד יעדי על אסטרטגיים ומנועי צמיחה שיגדרו לרשות לצורך גיוון והגדלת מקורות ההכנסה העצמיים שלה לצורך ייעול המערך הארגוני ומערך השירותים. יעדים אלה יגדרו צעדי משנה ולוחות זמנים לצורך יישומם אשר שולבו כאבני דרך בנספח לתוכנית ההבראה. אתה יכול להבהיר לגבי סעיף 9? כן. קודם כל, טוב שאתה מעלה את זה. אני עוד פעם חוזר ואומר, בסך הכל התוכנית המוצעת, הפיצוי גירעון הוא 51 מיליון שקל, אני אגיד, כן, של 50,985,000, 15% מהסכום הזה, רק מגיע ל-7 מיליון שקל, מיועד באבני בוחן מיוחדים, מה שנקרא, שמטרתם למנף את הרשות המקומית מבחינה כלכלית ולהגדיל את מקורות העצמיות. ואם אתה מסתכל על טבלה מספר בדף מספר 1, 2, 3, 4, דף הזה, שתראו אותו בעין, תסתכלו מלמטה, תראו סעיף 19 ו-20 בטבלה האחרונה מלמטה, אתם תראו שני סכומים שמדברים על מלמטה 20, מדבר על הקצאת מענקים בגובה של 15%, ומעליו כנל אבל לגבי חוב מקורות. אם אתם מחברים את כל המספרים, 1,250,000 הלוואה ומענק, ו-2,373,000 הלוואה ומענק, תגיעו ביחד לסכום הזה. מה המטרה של הסכום הזה? עם הזמן, נכנס פה צוות, ואנחנו בוחנים אופציות, דוגמה, אם נצליח מעוספיה, שפה תיארו תפנים, עוספיה ודאלי, דבר שאנחנו צריכים לקחת אותו בחשבון, בשביל למנף את שני היישובים, ומצליחים, לדוגמה, להביא יזם שיכין לנו איזה בית מלון, לתיירות פנים שיש במדינת ישראל, לא עוספיה, כולכם מבינים את המשמעות שיש תיירות פנים, יש אורחים, אורחים נכנסים לשוק, והשוק הזה מתרענן, וכולם עובדים, ואתם מכירים את זה. אז זה פעולה ייחודית שאפשר בגינה להעביר כסף ספציפי חוץ מכל אבני הבוחן שאתם תראו מלמעלה.
של עמידה בדוח רבעוני, עמידה בסקר מידות, עמידה בכל הסוגיות. לאור החשיבות של המשכיות של קיום הרשות המקומית, לאור החשיבות שיש חוב כבד מאוד למקורות, בסך 5 מיליון שקל, 5.5 מיליון שקל. כמה? 5.5 מיליון שקל, עובדים יותר סכנונים. איך היה 13? ירד תוך שבועיים? זה לא כולל קרן שיקום. איזה קרן שיקום? חברים, שאני דיברתי על חוב מקורות, חוב של התעריף הרגיל, בלי קרן שיקום. צריכה שוטפת. צריכה שוטפת. כמה הוא בשביך דרישה, דבר עליהם בלגש. החוב הזה הוא החוב שמקורות לוקח אותו בחשבון, עד שמקבל את ההחלטה לנתק או לנתק את המים. החוב הזה ראינו מן הנכון, שבאבן הבוחן הזאת נקצה 2.5 מיליון שקל, כחצי מהסכום בשביל למנוע תהליך הזה של ניתוק המים. תבינו, זה אמרתי בפתיח הדברים, למה זה חשוב לאשר תוכנית ההבראה, בגלל אבני בוחן מסוג זה. בבקשה. סעיף 6, שמות עובדים חדשים, הרשות חייבת לא לעלות מסך התקנים המוניציפליים במהלך תוכנית ההבראה, ולאחריה כל עוד קיים חשב מלווה, אלא באישור אגף שכר וכוח אדם מסתדר, אני לא אמשיך. מישהו יכול להסביר לי בבקשה כמה תקנים היו מאז תוכנית ההבראה האחרונה עד עכשיו, האם עלו וכמה יש לנו היום? רגע, אז בית הרשות צריכה לתת לך תשובה, ושרתת בנושא הזה. מה מספר התקנים שהיה מאז תוכנית? אין לנו חריגות בתקני כוח אדם. אין תקן אחד שלא מאושר במשרד. כמה מספר? בבקשה. לא זוכרת במשרד. בתקופה האחרונה קיבלנו הרבה תקנים ותקננו את כל העובדים השעורים, הרו מכרזים, רצו מכרזים. בשביל להמשיך, תקשיבי, בשביל ליישר קו, נניח, ליישר תוכנית הבראה, אני רוצה לדעת מה מצבי היום ומה מצבי יהיה בעתיד. אני מבקש את השאלה הזאת לענות לי ב... נתייחס, השאלה היא במקום, לפני שהוא צופה את העתיד. מה יש לי היום? לגבי העתיד, רואיות שיש חשב מלווה, עוד פעם אני מדבר עכשיו תקן להבדיל, כי גם פה אנשים רואים אותנו ושומעים אותנו. נפריד לרגע בין היעודי, תקן יעודי, עוזרת גננת, תקן של מלווה, תקן של סייעת, תקן של עובד סוציאלי, אלה תקנים ייעודיים, ברגע שאתם מקבלים תקציב, אנחנו יכולה לצאת אישור שלנו לפרסם מכרז, כי זה כסף מדהים. כשאנחנו מדברים על תקן מוניציפלי, זה כל תקן מוניציפלי, שלמעשה מהכנסות הרשות המקומית אנחנו משלמים את שכרו. דמות, גזברית, סמנכ"ל, מבקר, כל התפקידים האלה, החזקה בשטח, כל הדברים האלה, אלה דברים מוניציפליים. מה אני מנסה? תכף, אני תכף מגיע למה שאני. ולעתיד אין אישור של תקנים, אלא אם הוא שואל ידי משרד הפנים. זאת אומרת, יש מצב שקיים. לא לשכוח, כשהרשות הזאת עברה בסוגיה של כוח אדם, במעבר של העיר המאוחדת, איכות פירוק, טלטלה בנושא של כוח אדם ומצב מצב. אנחנו היום בעוספיה, אני יכול לדבר כמוני רשות וסגן מוני הרחוב, אנחנו בישורת האחרונה של תקנון כל העובדים האלה שעברו לצב השר, עם הבעיות העבר של העיר ופירוק. לגבי תקן עתידי מוניציפלי, אני אומר לך, אין תקן עתידי מוניציפלי אלא באישור מיוחד משרד הפנים. אנחנו בוועדה קבועה עכשיו, נעשה לפי התכתיבים שלכם. זה לא, זה בכל מקרה קיים. אין לנו סמכות. גם בנימינה, מאוזנת, שנוצא תקן, מגישה את זה משרד הפנים. אני כל התנאים האלה, כאילו אנחנו בוועדה קבועה עכשיו. אדוני, אתה מסיק מסקנות, אתה מסיק מסקנות לבד, לא אתווכח אחד על אחד, עוד פעם, גם רשות מקומית. מי שרוצה להביא לוועדה קבועה, אני רוצה לפה. אני מתנצל, חבר המועצה, שם סעזם, מי שרוצה להביא לוועדה קרואה, זה השלכות שאני מנסה להסביר אותה בדרך נועה, בדרך מקצועית, אי אישור תוכנית ההבראה. בינתיים אני צריך לראות חלופות. חבר המועצה עזם התחיל לדבר על סוגיה כזאת, אלא חלופה של חוזה בכירי ושכר, אני מביא בדיוק מה שהוא אומר, אז אני מבקש מיומר עזם עוד פעם לחזור על זה ותבין, אי אישור התוכנית, ואם מצאת חלופות, זה מה שיגרום לוועדה קרואה, דבר כזה, עוד פעם תכף נדבר על הכלים שיש בידינו כמשרד הפנים בסוף. בבקשה. שכר עובדים קיימים, עלה צריכה לעובדים קיימים מעבר למקורות בהסכם הקיבוצי, לדוגמת הקצת שעות וכולי וכולי וכולי, ואישור של ועדה פנימית, כוללת הגזבר, היועץ המשפטי, מנכ"ל מזכיר הרשות המקומית, וכן באישור של החשב המלווה. זה חלק מן תוכנית הבראה בסעיף 17. בדוח המבוקר של 2013, לפני שאני שואל את השאלה שלי, דוח מבוקר משרד הפנים, ביקורת לא חשבון ברשויות המקומיות, 2013, כתוב מערך שכר והעסקת עובדים, המועצה מינתה עובדים שעוסקו בתנאי השכר, חריג לא נכנס, חלקם לא חוזים ולא אישור, חלקם חוזים,
שכן נחתמו, המועצה לא מינתה מהנדס ויועצת לקידום מעמד האישה, שזה חשוב וצריך למנות. העסיק את מבקר הפנים ומזכיר המועצה בפני שכר בכירים, לא אישור אגף כוח אדם משרד הפנים, זה הדוח שלכם, אז אני לא מחדש. שאלה שלי, במידה ואנחנו לא עומדים באבני הדרך, או יש חריגות, מי כן מבקר, מפקח ומלווה את העניינים? הרי בסופו של דבר צריך מישהו שיבקר את העניינים. זה דוח מבוקר לאחר תקליט הבראה בזמנו, שאני לא אקריא ממנה, אנחנו מכירים שאנחנו לא עמדנו באבני הדרך. אני אתייחס לנושא של כוח אדם. חשוב בעיניי הפיקוח והבקרה, לא פחות. זה נייר שכתוב, האם המימוש בפועל יהיה תואם לתכנון לעצמו. אז אני אתייחס לנושא של השכר בכלל, הן של הבכירים והן של לא הבכירים, מה שאמרת, תוספות שכר. של הבכירים הוראות החוק ברורה. כל עוד אין אישור של ראש אגף כוח אדם ושכר, והוא המוסמך היחידי לפונקציית מטה, לאשר את חוזה הבכירים, חוזה הבכירים הזה לא תקף. והם יצטרכו פה, עובדי הרשות המקומית, אשר הם נמצאים כאן, להשיב כסף, הם ישיבו כסף. זה איך. אני לא אכנס לפרטי הפרטים, אני אגיד לך שבעוספיה הוגשו בקשות וצריך, אני אמרתי כבר לגבורים ביותר. זה לגבי החוזה בחינים ספציפיים. לגבי השכר, אם אתה מסתכל על אבני הבוחן, עוד פעם בעמוד, אני עמוד 4, אותו עמוד שאני מדבר איתך, תמצא שם שיש אבני דרך. אחד, ביקורת של שכר, אני אקריא לך את הדברים שם. התחלת ביצוע בדיקת חריגות שכר על ידי אגף השכר וכוח אדם. זאת אומרת, אנחנו במסגרת תוכנית ההבראה רוצים שאגף כוח אדם יבוא לכאן ויתחיל לבדוק את כל השכר של העובדים. אני יודע, אני פשוט מסביר לחברי המועצה שזה בפנים, את הדאגה שלך היא בפנים. ושתיים, כנגד ביצוע ההפחתה של החריגות ותיקון הליקויים, פשוט המקומית זכאית גם לכסף. זה בפנים. בקשר לסעיף הזה ספציפית, אני בתקציב של 2014, אני העלית סוגיה חשובה מאוד של השכר הגזברית ב-2014. ומול כל האחראים פה, שיבדקו את השכרה של הגזברית שהיא קיבלה, לדעתי ולכאורה, יותר ממה שמגיע לה, והם לא בדקו ולא החזירו תשובה, כן? ואני מבקש ממך, אדון טייס חנה, לבדוק עוד פעם, שכר הגזברית עד 2014. מה שהגיע לעד אז, לא עד היום, אולי היום היא צברה יותר ותק ויותר תנאים, אבל אז אני ציינתי את זה בפרוטוקול של הישיבה של התקציב, ואף אחד לא חזיר לנו תשובה, ולא בדקו, ולא אמרו, החזרנו כסף, או שמגיע לה, אולי אני מאשים לך וזה לא נכון, ואני אתנצל אחר כך שאני מאשים אותה לא נכון. אז בשביל שאף אחד לא יתנצל לאף אחד, ואני חייב לחזור לחבר המועצה, כי כמו שהקדש לכם את הזמן, נקדישו גם את הזמן. הנושא של חוזה הבכירים בעוספיה נבדק לכולם. אבל בפועל כמה היא קיבלה? הוא נבדק לכולם. בנושא של שכר, אתם מכירים את זה כחברי מועצה, יש צנעת הפרט. אבל לא, אני ראיתי את האישור של פייז חנה, אבל בפועל זה יותר. עוד פעם. אני נבדק בבכירים, זה נהפק כל דקה. לא רוצה לפתח עוד פעם, הדיון שלנו ספציפי לגבי בסדר, בואו נדבר בגדול, לא ספציפי, מפאת צנעת הפרט. אנחנו לא מתייחסים לאף אחד ספציפי, במלבה בלווסע, משל מלבה בדיוק. שמס, ברשותך, סליחה, ברשותך, על מנת שלא יובן. אבל זה לא הנושא. על מנת שלא יובן. זה נושא הבכירים. נושא הבכירים. מקבלים שלוש עשרות שלימות בכירים, שזה מחצי משכר. זה מזכיר, זה מהנדס, זה גזבר וזה מבקר. זה הכל. על זה אנחנו מדברים. וכל אחד עובר את משוכת קצין המחוז, את התקציבים, ואת מבקר משרד הפנים, ואת מליאת המועצה המקומית. אז אני מבקש, לא כאן מדובר כאן בארבעה אנשים שיש שניים מהם לא מקבלים משרה שלמה, ושניים שאחד התחיל חדש פשרה, ומזכיר המועצה. על זה מדובר.
בכל המועצה המקומית. אם זה שצריך להביא את האיזון, אתם יודעים מה? נעשה. בבקשה. שאלה אחרונה בשוקה שלנו, לגבי שכר של הבכירים. תקציב אחרון היה מוצר שסגן ראש המועצה יקבל מזכורת במשרד הפנים. אני רוצה לשמוע ממך תשובה. חד וחלק. חד וחלק. כי אם זה ממשרד הפנים, אני הראשון שאני אצביע לסגן. ואם זה לא, כי הוסבר לנו, אם לא תאשרו, זה יעבור למתחרים. אני מעכשיו מודיע. חברים, יש אישור. לא אישור ולא אישור. אם אתה תשלם מחר לסגן, אני עכשיו מצהיר שאני משלם. שאלת שאלה, עוד פעם, חברים. שאל שאלה חבר המועצה. אז התחילה אני מתנצל במרשם. אתה בשבילך, חבר. הפרענו לך בדבריך. כן. אישור, שכר, לסגן, ראש רשות, מותנה באישור שר הפנים. נתחיל מכאן. בסדר? הרשות המקומית מוסמכת כרשות כמלאה לקבל החלטה ולתקצב שכר של ממלא מקום. שכרו של ממלא מקום, למידה ויושע. שכרו של הסגן בשכר. ושכרו של ראש הרשות. ושכרם של כל הבכירים שיושבים כאן, משולם אך ורק מתקציבה של רשות המקומית. תודה רבה. דקה, חברים. מה הסיפור מה שאני לא עניין את הפרוטוקול הזה. אבל ראיתי פה תושב שרצה להעיר משהו. אלא, כן, אני רק אבהיר הבהרה. תושבי הרשות שהם לא חברי מועצה, הם על תקן מקשיבים. כשנסיים, אני אשמח לשמוע את השאלה הקריטית. פעמיים שאתה מעלה את היד, אני מכבד את זה. אני עוד פעם מבקש לא להפריע למה. שמס? אחי הפרענו לו? בבקשה. שמס, נכון? סלם את זה. סעיף 19, רשות מתחייבת לפעול לעמידה ביעדים העיקריים אשר נקבעו בתוכנית ההבראה. כמו כן, הרשות מתחייבת לפעול לעמידה ביעדי שר כדלקמן לאורך תקופת התוכנית, ובכלל המצהירה כי מתווה התוכנית בנוי כך שכולל צעדים נושאים יעדי שר. בואו נסתכל סעיף 2, יעדי גבייה. בואו נדבר מקצועית. יעדי גבייה בהתאם לשיעור מינימום. שיעור המינימום יוגדר בהתאם לשיעור הגבייה על פי החלטת ממשלה 2899 אשר מגדירה את יעדי הגבייה לעניין מענק מותנה. הרשות מתחייבת לעמוד בשיעור הגבייה כאמור. אני רוצה להבין מה הכוונה בשיעור הגבייה על פי החלטת ממשלה 2899 אשר מגדירה יעדי מינימום. אני אסביר את זה, ואם אתם רוצים אני אסביר את כל ששת הספר. עוד פעם, החלטת הממשלה באה ואמרה בכל מענק איזון, מה שנקרא היבט, תוזת הדחל, 15% במענק האיזון מותנה בעמידה ביעדי גבייה. בא ממשלת ישראל, נקבלה החלטה, 15% ממענק האיזון. זה המספר האחרון בתקציב. מספר האחרון בתקציב. לא בבני בוחן, בקורות רב של רשמישים, בתקציב. 15% מהיעד הזה, כן, נקרא לזאת כדלה. באה ממשלת ישראל ובאה ואמרה ככה, אי אפשר שרשויות שלא עמדו ביעדי הגבייה לא יזכו גם ל-15% ממענק האיזון. אבל יחד עם זה, צריך לעודד רשויות מקומיות, לעזור לעצמן, בשביל שהמדינה תעזור להן. משכך צריך להעלות את אחוז הגבייה כזו או אחר בממשלה בהחלטה הזאת של הרשויות המקומיות. ועשו מדרג, שאמרו בכל שנה צריך להעלות את יעדי הגבייה. המדרג שאנחנו נמצאים בו היום אומר ככה, ששיעור הגבייה שלנו בנטו, שלנו עוד פעם, נטו, אחרי שאנחנו מורדים את ההנחות. פלוס 40% מהפיגורים שיש לי, מיטות הפיגורים, חייב לעמוד על יעד שווה 80% מהגבייה השוטפת של הרשות המקומית. אוקיי? 58. זאת ההחלטה. זאת אומרת, מ-2012 והלאה, היה מדרג, מ-2007, 2009 ו-2010, 2012 עד היום, צריכים כולם לעמוד ביעד של ה-80%. ביעד הזה עוד פעם הנוסחה אומרת, שוטף, מה שאני גובה בשוטף, פלוס 40% מה שאני קורא מהפיגורים, אם אני מחלק את זה בחיוב אחרי ההנחות, צריך להגיע ליעד של 80%. זה היעד שצריכים להגיע. מה, לפני שאני ממשיך הלאה, מה זה יעד סף? אלה יעדים שאם אנחנו לא עומדים בהם, למעשה את הרשות לא עמדה בתוכנית הרבה. ולכן היעד הראשון שאתה תראו אותו תמיד, יעד האיזון. אתה צריך להגיע לאיזון. בספייה, 2016. יעד הגבייה, בכל שנה, מהיום עד שסתיל למה, אם אתה לא תעמוד ביעד מינימלי כזה של גבייה, אתה לא יכול להגיע לרף של הגבייה שיכול להזיר אותך. בסדר? זה היה. בכל שנה, בכל שנה, הרשות המקומית מגישה שני דוחות. דוח חצי שנתי ודוח שנתי,
שהוא מבוקר, למשרד הפנים. משרד הפנים בוחן האם הרשות עבדה ביעד הזה או לא עבדה ביעד הזה. ברגע שהיא עבדה ביעד הזה, היא משחררת לה 15% מהמענקים. ולכן, כשאתם תסתכלו על התקציב, תראו שאנחנו מחייבים שהמענק הזה לא יהיה בבסיס התקציב, כי יכול שהרשות תקבל אותו ולא תקבל אותו. זאת אומרת, למען תוכנית ההבראה, המטרה שלו זה לא לקבל או לא לקבל, כי זה מאוזן בכל מקרה. אלא מה המטרה שלו? שהרשות לא תפחת מרף גבייה סביר שהוא חל על כל הרשויות המקומיות. מה חשוב? לא ליפול מסף מסוים של גבייה או להגיע ליעד הגבייה? יעד הגבייה, אם אתה לא מגיע אליו, אם אתה לא מגיע, אתה לא מקבל 15% ממה שמגיע אליו. אני בהקשר הזה יש לי הצעה. ראשית, היות והלכנו אחרי תוכנית הבראה אחת. וזה לא פייר כלפי תושבים שלו, שיש תושבים שאנחנו יעד הגבייה, תקנו אותי אם אני טועה 57 או 58 אחוז. 58. היום, אנחנו עומדים על 58 אחוז, לפחות עד ספטמבר 2014. דוח כספי מבוקר. אלא אם כן מישהו יתקן. יש אפילו מתוכן. אפשר לדעת על איזה יעד גבייה אנחנו עומדים. אני רוצה רק להסביר עוד פעם את המוסחה. לא סתם מספרת את המוסחה. עדיין אנחנו עומדים בפרס. אני לא אעשה לך חשוב, אבל זה לא הדיון. לא, זה לא הדיון, אתה מדבר על תוכנית הבראה. אתה מדבר, שנייה. אתם לא שומעים אותי. אני מקשיב לך, מבחינה מקצועית. אתה מדבר איתי על ה... אתה התחלת את הדיון, אני שמעתי אותך עכשיו. אני הפניתי שאלות ואתה חוזר לשאלות. אני מפנה שאלות מקצועיות בהקשר הזה. ואם יש הצעות לייעול, התייעלות, נא להעלות הצעות. נכון? מה הצעת התייעלות? קודם כל רוצה להבין בוודאות. אתם עובדים או לא עובדים? לא. מה אחוז בגבייה? בעסיפיה? בעסיפיה? להרגע. ב-2014, עד 2000 סוף, 2014. זה השאלה. אני רק רוצה להגיד לכם שמענק הגבייה המותנה של 2014 אנחנו כבר עמדנו וקיבלנו את המחצית הראשונה ב-2015 הגענו ליעד המותנה של 80% גבינו והגענו לא אמרת ברבעון, סיימנו 2014 שאלה מאוד פשוטה, בואו נצליח מספר, סליחה, דבר עברית אני מבקש אדוני, אני אתכף למה? אני אתכף פה צריך להביא עובדות, אדוני, לא באים כאן 2014 סליחה, 2014, אני שואל שאלה פשוטה, למה אז אני מביך אותך? לא מביך אותי, תאמין. לא, אני לא מביך, אני שאלתי שאלה, סליחה. אני אתן לך תשובה, שאלת, אני אתן לך תשובה פשוטה. פשוטה, מספר. מספר. 2014. 76.5, זאת השאלה. בסדר? עכשיו, תוכנית העבודה. זה נכון, מה אתה עושה? תקשיב. מה היעד שהוגדר בסעיף 2? אני מזמין לך את החלטת ממשלה שאומרת שמתכננים אך ורק לארנונה. שתיים, זה ארנונה. ארנונה, הם מבינים שזה ארנונה. בס ארנונה. ארנונה, בס. למה יש לך חישוב? ארנונה. זה כסף. זה לא משנה, זה כסף. יש חישוב מים. יש חשבון מים מהפרש. ואת זה אתה יודע, אתה לא יכול לבוא לעשות סלט. פרש? כן, סלט. תחבר את זה ביחד, זה הגבייה שלך. לא, לא. כך אני מבין את זה. לא, תבין את זה איך שזה... אני יודע אחוז הגבייה בפועל וזה. אני מבין את זה כך, חישובית פרופר. נתייחס. זה ארנונה, לא מים. ההחלטה של הממשלה מתייחסת לארנונה, זה ברור. עכשיו ההחלטה אומרת, אחוז השוטף פלוס 40% מהפיגורים חלקי השוטף. מה שאתם רואים בדוחות הכספיים זה השוטף, ואתם דוגמה, אתם רואים רבעון 4-2014, שוטף ארנונה 66%. מעל זה אתה מוסיף את 40% גביית פיגורים, על פי הנוסחה אתה מגיע למספר 76.5. תוכנית ההבראה שבנויה כרגע ל-2015-2016, שהיא נבנתה והוצגה בפנינו, יעד הגבייה שעיריית, מועצה מקומית עוספיה, תגיע אליו על פי התוכנית, על בטוח עובר את ה-80%. אחרת לא יהיה משהו בתוכנית. גם במים וגם במים. אין קשר למים. אין קשר למים. 40 ומי, אני אומר לך, אם לא תשאר. 40 אחוז. 40 אחוז. מה? המים. אחוז מים. חברים,
אז למה לא נגיע גם במים בגבייה? זה נגיע יפה, אז זה תוכנית הרבה, שאתה מסתכל. שאתה מסתכל. שהיא אומרת שאנחנו עכשיו בגבייה, מגיעים ל-80%, אז גם במים אפשר להגיע ל-80%. למה אנחנו צריכים את הגבייה עכשיו? לא צריך תגיד, מי ראש צריך תגיד של הגבייה. אז תוציא אותו מה? אנחנו מרוויחים. אני הסברתי עוד פעם במספיק. אני מבקש מחברי המועצה הנכבדים. שאני אומר לך שמפעל המים, אתה שואל ולא מקשיב? שאתה, מפעל המים והביוב, קוראים לך לגרעון שוטף, נע בין 4 מיליון ל-5 מיליון, אל תגיד אתה מרוויח. אבל גרעון זה הפסק, בשפה העסקית. בסדר? אמירה של סגן המוני עומד מאחורי. תמשיך. חמצי, קביעת חובות נבחרים ועובדים בגין ארנונה ומים. אנחנו יודעים שלפי הדוח המבוקר, חובם של 35 מעובדי המועצה עבור ארנונה וחיובים אחרים מסתכם בסוף שנת אותה שנה, 2013, 1,600,000. מה מתכוונת לעשות הרשות? קודם כל זה עלה גם בדוח. אני מבחינתי, נבחרי ציבור ועובדי מועצה הם דוגמה אישית לשאר היישוב. לא יכול להיות שעובד מועצה לא משתנה. אז זה חובה שלפני שהיו עובדים, וזה רק 3 עובדים עם סכומים גבוהים מאוד. לא בכסף, לא בכסף זה של מעט. זהו יעד, צודק, זהו יעד, שר, הרשות המקומית. אני שאלתי, שר, יוסי. שאתה אומר דוגמה ואיזה. יעד, שר, צריך, יעד, שר. צריך לעמוד פה, בלי עמידה פה, אין תוכנית עברה. נכון? זאת אומרת, הרשות המקומית צריכה להסדיר. מה לעשות עד אז? האם גבו את חומות? זה, הגזברים תענה לך. יש שיפור, הגזברים תענה לך. כל החובות הן חובות של העובדים שהיו בתקופת העירייה, בתקופת המועצה המקומית, אין שום אף עובד שחייב עבורה אחת. אנחנו באים את הכספים האלה, שהם כספים של המועצה המקומית, הם מתקופת העירייה, והיו עובדים שהיו חייבים עשרות אלפי שקלים. נקודה. עכשיו, לי חשוב שאתה רוצה להבין מה המשמעות של תנאי סף, מה מהותו ומה חשיבותו. עשרים ואחת, הרשות מתחייבת להקנות חובות פיגורים למסלול המקוצר של ההוצאה לפועל. מה הכוונתך? נו, אתה רוצה לגבות, נכון? אתה מדבר בהתחלה שאתה רוצה לגבות. לא. אתה מדבר עכשיו שאתה רוצה לגבות, אבל כשיש גבייה, יש סעיף של גבייה, אתה בא ואומר, למה אתם עושים את זה? אני אמרתי משהו, סליחה, מישהו שאלתי שאלה. התשובה פשוטה, השאלה במקום. אחד מיעדי תוכנית ההבראה זה להביא לגידול הגבייה, בין היתר באמצעות הפעלת הוצאה לפועל. הוצאה לפועל. עם החידוש והרפורמה שעשתה, צריך מקוצר, שלא מכפיל על שלב מדלבות את החובות הקטנים עד סכום מסוים. זה אומר, קיבלתי תשובה. 24, ידוע מוסכם הרשות, כי עליה להצטרף תאגיד המים, ביוב ובחור. זאת אומרת שזה חלק מתוכנית ההבראה. זה הסברנו לפני גם, סיבן לא היה פה, אז הסברנו מה החשיבות המשמעות. לגבי סקר נכסים, אני רוצה להתייחס בסעיף הבא. לגבי הפעלת נכסים, חשוב לי להבין בעניין של... אני גם מצהיר כאן לפני כשנה, גם הצהרתי בישיבת מועצה שאני בעד סקר נכסים. אני לא מסתתר מאחורי ההצהרות שלי כחבר מועצה. אני חושב לנכון, אינו סקר נכסים, כל אדם משלם על פי גודל של הנכס לא האמיתי. אני לא מתבייש בזה גם בישיבות מילה להגיד את הדברים שלי. בהקשר הזה, אבל חשוב לי לציין שגם ראש המועצה בזמנו טען שסקר נכסים שנעשה בזמן העירייה, נכון, הוא לא היה מאיימן, היה לך הרבה טענות כלפיו. השאלה, מה מידת המיימנות של הסקר שנערך היום? האם הוא מופעל על ידי החשובים? מה מספר הבתים שהוא מופעל עליהם, מה היעד שהוא מבחינה עתידית שהוא הולך לפעול עליהם, מי הוועדה שהולכת לדון גם בבקשות של הסתייגות או בקשות לדיון מחודש, כמו שאנחנו עושים כיום. הייתי רוצה גם שתהיה ועדה שבחלקה ציבורית, חשוב גם לערב את הציבור בעניין הזה. חלק מהוועדה שהיא תדון גם בהסתייגות של תושבי המקום, גם בזכותם. מצד אחד אנחנו הרשות שרוצים לגבות כסף, אבל יחד עם זאת לתושבים יש זכויות, ואני חושב שיש להם זכויות בסיסיות. אנחנו מדברים על רשות שיש בה 49%
תושבים שהם מתחת לקו העוני, זה מה שהרשות הציגה בפנינו בתחילת הקדנציה, ו-1,200 בתים מסתכלים על שכר מינימום. אז לגבי השאלות, איך זה עובד עד עכשיו? כמה בתים נשלח להם ספר נכסים? כמה בקשות עד עכשיו לדיון היו? האם יש פרוטוקולים בנושא לגבי הוועדה שדנה? אני ידוע לי שסלימן וטועמי אמורים לדון בבקשות, הם יכולים לענות על השאלות האלה? שפי חלק מן הבקשות... שאלתי שאלות ספציפיות, סליחה, אתה בוועדה? אני בוועדה, כן. כן? לא שידוע לי. היה ועדה תוכלת על ועדה, רגע. שנייה, בשר הדציין, בלי לריב, בלי שסקר. מה שחשוב לציין, סקר נכסים, הסקר מופעל בסופו של דבר. איזה ועדה? אני לא יודע על מה אתה. חשוב לי לציין, גם התהליך של קבלת ההחלטות, שהוא לא פחות חשוב, ואנשים שכן מכהנים בוועדות, ואיזה אנשים מכהנים, ולאיזה ציבור הם שייכים, ומי הם, הם דברים שהם מאוד חשובים על מנת גם להנחיל דברים בכפר שהם דברים מאוד חשובים. אז אני, השאלות שלי בצורה כזאת, ואני מפנה את השאלה לגזברית או למי שאמון על העניין הזה, שזה כמה בתים נשלח להם בקשות לסקר נכסים, הגדלת נכס, כמה בקשות הוגשו לבקשה לדיון מחודש בסקר נכסים, האם יש פרוטוקולים של ישיבות, מה תוכנית העבודה העתידית בעניין של סקר נכסים ואיך מתכוונת הרשות לפעול בעניין הזה על מנת בסופו של דבר להגדיל את ההכנסה, לא? טוב. שאלה קצרה בקשר לעניין הזה. למה אנחנו יוצאים את נקודת הנחה שאנחנו גונבים את רג'בו עוספיה? מי אמר לך? שאנחנו גונבים את רג'בו עוספיה. נקודת הנחה? כן, למה? למה? אתה בא... שנייה, תן לי את השאלה בשקט. למה אתה, כשעושה, לחוק מחייב אותך לעשות סקר נכסים כל 5 שנים? בחיפה אתה לא עושה צילום אווירי לכל חיפה כל 5 שנים. תאר לך שאתה עושה את זה. אני עושה סקר נכסים עכשיו. שנייה, אבל הם לא מצלמים את כל... מודדים, בית בית. אצלי היו... איך אתה יוצא מנקודת הנחה שעוספיה גנבים? מי אמר לך? אז בואו קודם כל בשביל... אנחנו מתחילים באמת. חברים, בשביל לחדד את הדברים. פתחתי ועוד פעם אני חוזר בפעם 50, 60 ו-10. אתם חברי מועצה, מייצגים את התושבים. אתם אומרים, מי שאמר שתושבי עוספיה גנבים לא גנבים, אף אחד... לא, זה מטרז', זה מטרז'. אף אחד, אדוני, פלט את המילה, אני רוצה להתייחס אליה. אף אחד לא אמר את זה, להנחות יסוד כאלה. אנחנו מדברים עוד פעם, אנחנו זרוע מקצועית, מדברים מה מטרת סקר המדידות. תוצאות סקר המדידות יכולה להוסיף 100,000 מטר רבוע, תוצאות המדידות יכולה להוסיף 10,000 מטר רבוע. אנחנו אומרים לך, אנחנו אומרים לך, יכול להיות ככה ועוד ככה. התוצאה, אי אפשר לברר אותה, אלא אחר עריכת הסקר. אז מי שאמר גנבים לא גנבים, זה אתה ולא מסבך. אנחנו אומנם לא אומרים את זה, בטח עלות תושבי עוספיה. עוד פעם, לגבי סקר נכסים מכלל, ואני אתן להם להתייחס לנקודות ספציפיות. מטרת סקר נכסים הוא דבר פשוט. למדוד את האמת. צדק חברתי. אדוני, אתה תן. דיברת. צדק חברתי. אם תוצאת הסקר טובים, שיש בעוספיה, אם תוצאות הסקר תביא שיש מטרש בעוספיה שלא מדווח וזה מביא הכנסה לעוספיה על פי דין אחרי שאותו בן אדם הייתה לו זכות לערער בכמה ערכאות ולקבל הנחה שמגיעה לו על פי דין אתה כחבר מועצה לא רוצה? שאני אבין את זה חד פעם אני כן רוצה סקר נכסים איך שקבענו בהחלטת המועצה תודה רבה אני שאלתי את השאלה לא שאלתי את השאלה באופן פשוט וברור סקר מקצועי ואמין הוא לא עושה לפי החלטת המועצה הוא עושה בניגוד להחלטת המועצה עוד פעם אנחנו חוזרים לדיון המקצועי התוכנית לא עושה את זה פוליטית בתוכנית הבאה יש סקר אל תגידו לי איך ומה פה מצביעים על נושא שחייבים להגיד את ההכנסות בין בגבייה, בין לסקר מדידות, כי אבני בוחן בשביל להגיע לאיזון. מי שאומר לי, אל תעשה סקר, לא רוצה להצביע על סקר, צריך לבוא ולהגיד, איך אני סוגר את הפער הכלכלית. עוד פעם, למה אתם סגרתם לפני 4-5-6-7, איפה הייתי? זה נושא... יום! לא, תסיים עד שתסיים.
סקר הנכסים, סקר הנכסים, ב-2009, ב-2010 הביאו לנו סקר נכסים. אנחנו בדקנו את סקר הנכסים, ואני כתבתי מכתב לממונה על המחוז שסקר הנכסים צריך לעבור בדיקה רצינית מאוד, זה סקר שנעשה בתקופת העירייה, ואני רוצה להגיד לכם שהסקר אולי היה סקר טוב, אולי היה מעניין, ואני נגדתי לשלם כסף לאותו דבר. לזייב, לא? כן. אחרי זה, מי שעשה את ההסכם עם זייב זה עירייה ולא רשיקים. זאת אומרת, בואו נצא מנקודת הנחה שמי שעשה את התנאים של הסקר הוא, אם זה פוליטי, אז זה לא השיקיון. זה לא השיקיון. מי שהביא את תוצאות הסקר זה לא השיקיון. זה את העירייה שהביאה את זה בארגזים. ואני עצרתי את זה 5 שנים. ואני זה שקיבלתי את ההחלטה במועצה הקודמת. לא במועצה הזו. אז אתה נגד סקר נכסים? רק רגע, לא. אז? תקשיב. אז מה שקורה, אני בדקתי את הסקר, אני בדקתי את הסקר, והסקר הזה נבדק, ותוקן, ותוקן. מי עשה את הסקר הזה? אתה טוען שאתה טוען. סליחה. אני בעד סקר נכסים. הקשבתי לך. אם תנגד. הקשבתי לך. אז תוריד את הסקר. הקשבתי לך. סקר הנכסים נעשה על 21 גושים, כל עוספיה, מתוך 21. כולל כל הבתים. אחרי הרחבה. כולל כל הבתים, אני אומר. כל הבתים בעוספיה. יכול להיאמת, אני מסתובב היום עם המודד. רק רגע, ואנחנו לקחנו 2 מודדים, על מנת שכל אחד יעשה השגה. מודד אחד. שני מודדים, אחד התפטר. רק רגע. לא חשוב. רק רגע. אני רוצה לתמיד מי זה חשוב. עכשיו, אנחנו לקחנו מודד, והמודד הזה, אני מבקש כאן. לא הפרעתי לך. המודד הזה, אני רוצה להגיד לכם שיש בתים שיש להם 124 מטר, אבל על האמת, 80. איך זה יכול להיות? אני רוצה, אתה בעד סקר נכסים? אני רוצה להגיד לך, תרבותית אפילו אנשים לא יבנו לילדים שלהם 400 מטר אם ידעו שהם הולכים לשלם, אבל אם הם ידעו אנו 190, 78, יבנו. על כמה אנשים מדברים כסף, ותכלס, אנחנו מדברים על שנת 2015. אני רוצה להגיד לך שיש גם טעויות בסקר הנכסים, כי סקר הנכסים לא לוקח את כל הזוויות. מביא לך עכשיו המודד, המודד מביא לך, הולך הביתה, מודד את כל הבית, ואז הוא מביא לך תוצאה. תוצאה אחרת מהסקר. והוא חותם, הוא יש לו רישיון, הוא למד בטכניון, הוא צריך גם כן להגן על הרישיון שלו. אתה מבין? על הרישיון שלו. ואם אני אמצא בנושאים האלה דברים לא נכונים, אני לא אשתוק. אני אומר לך, כל אחד צריך לשלם את שלו. אני אמרתי, אני לא מחפש מאנשים שישלמו את המדרגות ואני לא יודע מה וכל מיני דברים שאנחנו דיברנו עליהם. אז מה שקורה, זה מה שיהיה. אנחנו... בסדר, אנחנו מתקדמים. עכשיו אנחנו מדברים בגדול. אנה יש לי שאלות ספציפיות בשביל להתקדם. לוועדה ולהסדר. השנייה, תכף אני שואל. ב-2015, עד סוף 2015, איפה התחלנו? כמה בתים מכלל הבתים בעוספיה הולכים לקבל סקר נכסים? מתי משלימים את הכל? נסיים, בסוף 2015 אנחנו נסיים גם את ההשגות וגם את הבתים. שזה כמה? בגלל כמה בתים? מה? כמה בתים? כל הכל. כמה בתים? 3,900 יחידות דיור, פחות או יותר. 3,900 יחידות דיור. זאת אומרת שעד סוף השנה, כל השכונות לכל האנשים יגיעו שכל אחד יכול להגיש השגה. עכשיו בעניין הוועדה, ולעניות דעתי קודם כל סגן ממונה על המחוז שאני פונה, קודם כל יש לקיים דיון בעניין מי הוועדה,
לא יכול להיות שימנו ועדה ללא דיון שיתוף לפחות חברי המועצה. אנחנו לא יכולים לשאול. אני במועצה הקודם. לא, לא, לא. אני ידוע לי שאני קיבלתי מייל. סליחה, אני רוצה לסיים את הדברים שלי. התחלתי, שמעתי את כולם, אני אסיים. סלימן, טועמי, ככה אני קיבלתי מייל. בינתיים מתנהל מה סמיר ולבודד, זה עדיין מבחיף את סלימן. לא משנה, בהחלטות כאלה, החלטות כאלה, אני מבקש גם לציין זה בפרוטוקול. דברים, מה? מה? סליחה, אני רוצה לסיים את הדברים שלי. החלטות כן שנוגעים לרשות ולאוכלוסייה. ראשית יש... חברים, נענו את זה עד עכשיו לפנות המודים, בואו נמשיך. בבקשה. יש עוד משהו? כן, יש עוד הרבה. מי שלא רוצה, חברים, מי שרוצה להורך להקשיב, מי שלא רוצה, שילך, זה בסדר. קודם כל צריך לדון, אני רוצה להעיר כמה דברים. יש לדון לגבי הוועדה, למינוי ועדה. לא יכול שמפעילים סקר נכסים ללא חלק מחברי המועצה, שותפים, בטח לא חברי האופוזיציה המובהקים, על מנת ליצור איזון, על מנת שתהיה שקיפות, על מנת שיהיה דיון ולקבל החלטות בצורה אובייקטיבית והוגנת כלפי כולם. לא יכול להיות שיפעילו את זה ללא חברי המועצה. גם חבר אופוזיציה מתנגד. יכול להגיד שאני רוצה לשלם מן עיני היי קבל עיני. נכון. אז כולם משלמים ולא תהיה שום בעיה. יש יועץ משפטי בנושא הזה, ויש פונקציות שהן אחראיות לא, לא, זה צריך להיות מצוין. יש מעילת ערר. שוכל אותה רק, זה דחקן. לא, תהליך קבלת הוועדה. קודם וג'יר, שקל נכסים על בתים, כמובן בלי היתרי בנייה? יש לציין ללא קשר להחלטה של שסמוג, ללא קשר לדרג המקצועי, נבחרנו פה חברי המועצה גם לייצג את הציבור, ואני יודעתי צריך שייצוג הולם לכלל הציבור ולכל הבדלים. שמור על השקט, בבקשה. אני רוצה לשאול עוד כמה דברים. אני מבקש לקצר. האם משרד הפנים עשה הערכה לפחות מבחינת הגדרה של הרשות, מה מצבה של עסק, האם היא רשות מקומית גרעונית, רשות מקומית קורסת, רשות מקומית קפואה, על מנת לקבל החלטות, מין סוג של מיפוי, איפה אנחנו עומדים ואיזה החלטות צריך לקבל בשביל תוכנית הבראה? זה הדיון, זה תוכנית העברה. אז בשביל מה אנחנו מתכנסים כאן? בשביל לדעת תוכנית העברה. איך אתה גרועני לא גרועני? פתחתי ואמרתי שאתה בגרוע מסתבר של 70 מיליון שקל עד סוף תוכנית העברה. איך זה ימשיך הלאה ולהתייחס בסוף העברה? סליחה, אתם בקשר לוועדה. סליחה. אני רק רוצה לשאול עוד אני רוצה לשאול שאלה של מספרים, זה יותר לגזברית, אבל לדייק באחוזים. האם התגלו חריגות בדוחות הכספיים? את זה אני יודע. מה נעשה בנידון על ידי משרד הפנים? מה סך כל ההכנסות של הרשות המקומית ב-2014, 2013, 2012? יש דוחות. אני יודע, אני רוצה שתעני לי. מה הגרעון המצטבר? עד עכשיו, מה עומס המלוות, מהו גודל החוב המצרפי, הגרעון המצטבר, שיעור עומס המלוות ושיעור גודל החוב, זה מה שאני מבקש. לא יכול להיות, כל חברים רוצה לדבר שעה, גם יש לנו התחייבויות, אי אפשר לנהל ישיבה של 5 שעות, כל הכבוד. הוא רצה דיון, אתה לא הזמנת אותי לדיון. אני לא הזמנת אותי, הוא ביקש לדון. כן, אבל אני מנהל. אני חושב שאלי, אתה רוצה את הזמן שלי פה, אין לו זמן שלא ייכנס למועצה. ראוי, דיברת שעה זכותי. יש לי 4 שעות לעשות ישיבה. ראוי, גם 10 שעות זה לא מעניין אותי, ראוי, תקשיב. דיברת 10 שעות זכותי להעיר דקה, בסדר? אז אתה יכול ללכת לבית. אמרתי לך, אתה לא צריך, אתה תתחיל לדבר לאנשים בגובה העיניים, ראוי. אבל זה לא יפה, זה מילה כאן.
זה נבחר תמוך. אני מטיף לך מוסר, אתה אין לך מוסר. אתה אין לך מוסר, לא אני אין לך. ראוי. סליחה. עזור. אני ביקשתי דבר אחד לפני שסיימת. לא רוצה להשאיר, תדבר בשביל שקל. הוא אמר לשאיר מוסר, הוא ראי מוסר. אני גברת ריב. שום משקלתה, תביא משטרה, אני מבקש להביא משטרה. זה הדין הסעד, ראוי. שום משטרה, אני אביא לך משטרה לפה. ראוי. אני מבקש, תקשיב, תקשיב. אין איפה להתקדם לך, תראה מה אני מבקש. עזוב, הוא מהר עליו לישיבה. אז אתה נקשב, אתה חושב רק יראוי. انا بسمع انا حرش بحكي بصراحه انا يودي عشان يقول قبل انا خبير معتصه انا خبير معتصه شي سؤال اسئله واني خبير معتصه شي مبكش تشوبه لغوت ما سخ كل الاخلاصات شيله ثانيه انا سؤال اسئله ترشموا انت بكشه ريم اسدي سخ كل الاخلاصات לשנת 2015 שמתוכנן, גרעון שוטף, גרעון מצטבר, עומס מלוות, גודל החוב, שיעור הגרעון המצטבר, שיעור עומס המלוות ושיעור גודל החוב. אם את יכולה לענות לי על כל אחד בנפרד, אני אשמח. שיהיה רשות לפרוטוקול. אני אשמח. מה? סך הכל ההכנסות, כמה זה? 60 מיליון. איך אתה יכול ב-15? אתה עוד לא קיבלת 2015. תוכנית רשום. בתוכנית, הכל על הנייר. לא, בואו נדבר בספרים. אני אדבר לך תשובה, ניתן לי בזאת תשובה. עוד פעם. 61. החוברת, תקע, תקשיב. מרשפס, השאלות הן במקום. זה ביטיב, אתה רוצה לדעת מה נתוני המשלות פה. אבא מה? הטבלה הזאת הולכת בפני חברי המועצה, לפני המשך. זה דין שני, אל תבלו. שתיים, נתונים שאתה רוצה, נתונים טכניים, אפשר לקבל אותם. יכול להיות שהם מהותיים. מבחינתך מהותיים, אז אני אבקש, אם אתה יכול לתת לך תשובה כרגע, אני אתן לך תשובה כרגע, לא. אחר כך, אבל עוד פעם, להתמקד במצב הקיים, אחרי שמשתבלים קדימה. עדיין לא שמעת. כאן אני מסכמת לו, 2015, יש לך סך כל הכנסות, על פי התוכנית ששמנו אותה, כולל מותנה, אך כולל הנחות, שורה תחתונה, זה איך 2015? מ-61,968 מיליון של הוצאות מהצד השני, יש לך 73,389,000, זאת אומרת, גירעון שוטף ב-2011, 11,421,000 שקל. אם אני לוקחת את רבעון 2014 האחרון, אם אתה רוצה גירעון בראשית השנה, 42,000,000 שקל, וגירעון סופי בתקציב, אוקיי? השוטף 51,000,000 שקל, אוקיי? זה גירעון מצטבר. יש לך גירעון תמר 20,000,000 שקל, שזה גירעון בזמן העירייה. אנחנו בתמר. למה לעזור? אפס גרעונות יש לה בטבארי מאז 2011. אנחנו באפס גרעונות טבארי, מ-10 מיליון כאן זה גרעונות שירשנו אותם מהעירייה. הטבארים במועצה אני גם רוצה להשאיר. שיעור הגרעון מצטבר. אפס. גרעון צריך הכל התקציב, אתה רוצה איזה שיעור אתה רוצה, תדייק בגרעון שלך. שיעור הגרעון המצטבר בכלל עד היום. 75 מיליון שקל. כלומר זה 110% מהתקציב הרגיל. 110% מהתקציב הרגיל. נכון, ויש קציר לך את הסגן, אמר לך את הסכום. ושיעור עומס המיוחד עכשיו. יש לנו עומס מלוות של 20,000,000 שקל. 63%. כמה זה? עומס מלוות של 29 מיליון שקל. לא, באחוזים. אחוזים. תחלק, 29. שנייה, מהגרעון, ממה אתה רוצה? מאיזה אחוזים? זה כולל ביוב? כולל ביוב. לא כולל ביוב. ביוב, מלוות. זה גם יכול להיות כזאת אחרות, זה לא... מלוות זה מלוות, ביוב, כיסוי גרעון, לא מעניין מה... הכל, הכל. שאל חבר המועצה, אני עכשיו תנו לי תשובות לי. מה עומס המלוות? תנו לי תשובות. 29.9. כמה התקציב?
61, 96, 98. אדוני הממונה על המחוז, סגן הממונה על המחוז, אני שמעתי אותך בקשב, ואני רוצה להגיד לך שהנייר והאוזניים סובלות הכל. תוכנית ההבראה שהמועצה המקומית עוספיה קיבלה ב-2012, בדיוק דומה אותו דבר, אותם סעיפים, אותם דברים, בתוכנית ההבראה של 2000 שמונחת לפנינו. רק בשינוי המספרים, בלבד. ואני בא וקורא. ב-17 למאי 2012, הממונה על המחוז, אלוף משלב, מוציא לנו מכתב שאנחנו במועצה המקומית אישרנו גירעון 3,421,000. והוא גם בסעיף ד' אומר, ואני רוצה להתייחס לזה, לא הוגש תקציב המאוזן והמתוקן לממונה על המחוז בהתאם להוראות זו במועד שנקבע, יחולו הוראות סעיף 206 ב' א' בפקודת העיריות, קרי סיום כהונת המועצה או כהונת המועצה וראש המועצה כפי שיראה שר הפנים. זה בעצם הסנקציה שלכם. אבל אני שואל, ואתה אומר שאני גוף ביצועי ואני מבקר ואני מעריך את ההשכלה שלך, אני קורא למרובח הזה שנקרא אדון ראש המועצה, הגברת הגזברית, אדוני החשב במשרד הפנים, ואתה שעומד בראש התקציבים, בודק תקציבים ורואה חשבון, איפה הייתם שהמועצה סיימה עם גירעון של 13 מיליון שקל? ב-2013, אני קורא, לוקח, בעצם דוח המבקר שאתה קיבלת, ואתם קראתם אותו, ואתם יודעים אותו, ואתם לא יישמתם. תוכנית ההבראה. בראשון לשלישי, אני מונה יואב לוי, תקציב המועצה המקומית בשנת, החל משנת 2013, יהיה מאוזן. כמה מאוזן? 14 מיליון שקל גירעון. זה נקרא מאוזן. אני ממשיך לקרוא. המועצה לא עמדה באבני הדרך שנקראו בתוכנית אברהם. איפה הייתם, אדוני? מה עשית? אני הולך לדוח עוד המבקר. ואתה אמרת שבסופו של דבר יכול שהמועצה, אם החוב הכללי עולה על התקציב השוטף, כמעט אנחנו כדי גירעון. זה בשפה המקצועית, בשפה הכלכלית, אנחנו נגיע למצב הזה. מבלי לספק את חוות דעתנו בעניין שלהן, אני מפנה תשומת לב לגירעון המצטבר בתקציב הרגיל בשנת, בסך 42,392, ובתקציבים בלתי רגילים שביצועה מסתכם ב-10 מיליון שקל במועצה. הגירעון המצטבר, כולל יום 31-3, מסתכם ב-53 מיליון שקל, שמהווים 94% מהתקציב האחרון. אדוני, תוכנית ההבראה ב-2012 שאתם הבאתם לנו, ראש המועצה מצהיר בפורטל הכרמל התאריך 7/4/2012. היה דבר כזה שמשמעותה שהמועצה המקומית מקבלת 50 מיליון שקל כתוכנית הבראה ללא סקר נכסים ותאגיד מים וביוב. אתה שומע אותי? אתה מעזם? וג'י ממשיך. אם היום בעל נושים מדיינים איתם, אנחנו מוכנים לוותר על חלק מהחוב, אז הם נבטיח לתושבי עוספיה שבעוד שנה לא יהיו חובות למועצה המקומית עוספיה. זה ב-2012. אני ממשיך. וג'י כיוף, אני מבקש לבנות תאגיד מים מיוחד שאנחנו נהיה האחראים עליו, איגוד שיכלול עוספיה ודליה, והשליטה תהיה לנו. אם ניכנס לאיגוד שאנחנו בו מיעוט, אז תהיה לנו בעיה. הרי בסופו של דבר יהיה איגוד מים בלי שליטה שלנו. מה אנחנו עושים? אדוני הממונה, הסגן של הממונה, אני לא רוצה להתייחס למילה. אני מתייחס לנקודה אחת, שהפחתת החוב המתגלגל ל-12% מההכנסה של המועצה
שהוא מהווה את ה-12.5%. בדרך כלל, בדרך כלל, שמועצה עולה על, על המספר הזה, מתחילים לשאול שאלות. פעם אחת מתי שאלתם שאלה? פעם אחת מתי שאלתם שאלה? תראה לי תכתובת אחד שהפניתם לראש המועצה או למועצה שהמצבכם מתגלגל. ואני יודע למה ה-12.5%. זה שמינית מהתקציב. בעצם, הגירעון הכולל צריך להיות, זה הגירעון מקובע. זה ה-12.5%. אתם פה מאשרים גירעון של 18-9% גירעון. התחלנו ב-2012, המשכנו ב-2013. ב-2014, המועצה המקומית מאשרת גירעון. 5,500,000 שקל. משום מה, אחרי חצי שנה, יושבים עם המחוז, בלי ידיעת המועצה, בלי לקבל החלטת מועצה, הגירעון תופך ל-12 מיליון שקל. אתה עוד פעם היום בא אומר, בוא, 31 לדצמבר, הגזברית יודעת, שהיא מנהלת מועצה גירעונית, עם כישלון, עם נישאון ניהולי של החשב של הגזברית ושל ראש המועצה. ניהול כספי, וגם המחוז לא אשם, לא יצא מהעסק הזה. ואז ב-2014, הגירעון תופך ל-11 מיליון שקל. אתם מתכננים גירעון עוד נוסף של 2015, 11 מיליון שקל. עד מתי? עד איפה? ב-2012 לא עמדנו בתוכנית הבראה. מה ההצעה שלך? דקה וג'יד, תן לי לסיים עכשיו. אין לי הצעות עכשיו. הצעה, אני רוצה להגיד לך מה ההצעה שלי. שאלו פעם, מה ההבדל בין פיקח לחכם? אמרו להם, הפיקח חושב שהוא יצא מכל מצב, החכם לא נכנס מלי לכתחילה למצב הזה. ואתה היית צריך להיות חכם. מה ההצעה? שאל תכנן, לא היית צריך להכניס אותנו למצב הזה. זה בדיוק מה שאני אומר לך. וג'י, אדון וג'י קיוף, אני רוצה להגיד לך, ב-2012, כשאתה קיבלת תוכנית הבראה, הייתה לך מועצה לויאלית לחלוטין. היחיד שהתנגד לתוכנית הבראה, אני יכול להגיד שאני, בגלל סקר נכנס, ואני מודה. זה מה שאני רוצה. שנייה, ואני מודה, ואני מודה. אתה לא עמדת בתוכנית הבראה. מה אתה רוצה? אתה חברי מועצה, אף אחד לא הפריע לך ליישם את כל תוכנית הבראה. אף אחד. אבל מה שקרה, שאתה הסתכלת קדימה, עוד שנה יש לך בחירות, ופשוט לא נקדת בצעדים הנכונים, והוצאת כספים, ולבקרה, והיום באו לנו עוד פעם, ואומר חבריה, תאשרו לי תוכנית הבראה. אתה כבר ב-2014, בסוף השנה, אתם הולכים לעשות עוד תוכנית הבראה, שאתם יודעים מלכתחילה מראש, שאתם תקבלו כספים. איפה הובטחת? הבטיחו כספים. אני מסתכל על הכספים שנתקבלו, בגין תוכניות ההבראה. הובטחת 19 מיליון שקל. בתוכנית ההבראה ב-2012, הסתכם 38 הגירעון המצטבר אחרי כל ההבטחות, 19 מיליון שקל גירעון, 19 מיליון שקל לבוא. תפרטו לנו, תראו לנו איפה. תפרטו, תראו לנו אותם. לא קיבלנו אפילו מחצית מהכסף הזה. אז אנחנו בונים תוכנית ההבראה, תוכנית ההבראה, ואנחנו לא עומדים ביעדים. ואני אומר לכם שאני אסוגל את הכל. ואני מסתכל ורוצה להגיד לכם, שאתם מרושמים ש-2016 אתם תגיעו לאיזון. כלומר, 20 מיליון שקל. אני לוקח את התקציב של 2012-2013, את כל הגבייה. אנחנו גדלנו ב-5-6%, וזה גידול ריאלי וזה לגיטימי. אתם קופצים ב-3.5 מיליון שקל מ-2015-2016, שאתם לא עמדתם בכלום, לא הגעתם אפילו למחצית מהסכום הזה בעלייה שלכם. מה, אתם רושמים מספרים? ואמרתי לכם שהמספרים שלכם הם לריק, פשוט זה לעג לרש. אל תחשבו שאנחנו מטומטמים. אנחנו לא מטומטמים, אנחנו אנשים מבינים. אני רוצה להראות לכם דבר אחד, ויש לי את זה במקרה. את העיתון של כל הנס, שמראה שדלית אל-כרמל, שהיא פי 1.5 מאיתנו, רושמת שהגבייה שלה תהיה 19.5 מיליון. תגידו לי בבקשה, אנחנו ברי דעת שאנחנו לא מבינים את המספרים. המספרים נועדו על מנת לכסות את הגירעון, הגדלה בהכנסות. אי אפשר להקים בהוצאות. ואז מראה שאנחנו כביכול בגירעון. הגירעון לא הסתכם ב-11 מיליון שקל, אדוני. הגירעון הסתיים ב-15 מיליון שקל. ועוד פעם, לא נעמוד באבני הדרך. כי אני לא רואה שום סיכוי, כי יש פה ניהול לקוי. והפיקוח שלכם הוא פיקוח. אני לא יודע להגיד לך, אם לא הייתם עובדים במשרד הפנים, עובדים במוסד פיננסי, הייתם הולכים הביתה.
כולל אותי, שאני גם עובד במוסד פיננסי, ויש לי בקרה והכל, מנהל שלא עומד ביעדים, לא מיישם את הכללים, הולך הביתה. לדעתי, פה ראש המועצה צריך להשיג מסקנות, לא לגבי אישית, לגבי האחרים, לגבי החשב, לגבי הגזברי, והכל. וצר לי להגיד לכם, שאני לא רואה שום סיכוי בתוכנית הזאת. גם מבחינת ניתוח מספרים, ואם אני צריך לנתח את המספרים ולהיכנס לעומק, אני לא רואה שום דבר. וצר לי להגיד לכם שהתוכנית הזו תהיה כיחוד במותה, ואני לא מפחד מהסעיף 206. אין לי שום פחד מהסעיף 206. להפך, יכול להיות שזה, שאנחנו לא נרים אצבע לתוכנית הזו, זה אנחנו נעשה... אני לא להגיד שאנחנו הולכים לעוול לכפר, אבל לפחות אנחנו עושים טובה לכפר, שאנחנו לא נותנים למצב הזה להתדרדר עוד פעם. פשוט כל הנייר הזה לא שווה, כי פשוט לא עמדתם, גם אתם, כמשרד פנים, ואתה אומר לי סעיף 6 וסעיף 5 יבטרו, לא יבטרו, אנחנו מביאים את הכל, לא יבקר בכלל. המועצה תתנהל ולא תנוהל, תתנהל ולא תנוהל, וזה מה שאני אומר. וצר לי להגיד לכם, חבריי, אני מבקש לדחות את התוכנית. התוכנית לא תענה על הדרישות שלנו, פשוט התוכנית מבוססת על התקציב, והתקציב אין בו לא אופק, לא חברתי, לא חינוכי, הכבדה על האזרח, אין שום דבר. אז אני אומר לכם, חבריי, תדחו את התוכנית חבל על הזמן. ובסופו של דבר, אנחנו באים לתת משכורות לסגנים ולחברי ולדברים אחרים. וצר לי. צר לי להגיד לכם את הדברים האלה. זה התייחס שאני אתייחס לכם. אני אתייחס לכם. חברים. כולי תוכנית היי משוב. ועוד משהו, אני לא... משוב לתאגיד, רק לשלם אותנו מה התאגיד. אני רוצה גם להתייחס לסקר הנכסים. אני חושב שלא נעשה סקר נכסים מקצועי. סקר הנכסים לא לכולם. סקר הנכסים כמו... זה סקר נכסים ממוקד, אישית. אין שוויוניות. אדון יוסי, אין שוויוניות. אני רוצה להגיד לך אין שוויוניות. אם אני צריך באזור שלי, אסתכל על האזור שלי, יש חלק שיקבלו וחלק שיקבלו, ואני יודע את השטחים של הוותים. אז אני אומר לך, בוא, אם אנחנו צריכים לעשות... אדוני, אתה יכול להיכנס אלינו למשרד, אני אראה לך 11 גושים שנמדדו, ולכולם יצאו שומות. אתה מוזמן לראות. בלי לבדוק מי זה, מה זה, ולא מעורבות של אף אחד. 100%. אני רוצה להתייחס לנושא של המים. הרי את אדוני ראש המועצה, אתה מכהן 5 שנים ראש מועצה, יותר. ואתה יודע את האנשים, בישיבות הסגורות שלך, זה גונב מים, זה גונב מים, זה גונב מים. מה עשית? הגשת איזושהי תלונה נגד איזשהו אחד שגנב מים? אז למה? זה לא עניין של... למה? אתה נשבעת אמונים, ואני נשבעת אמונים שאני אמלא את תפקידי. כראש רשות, ואז אני יודע אם יש חריגות, יש דברים, שאני אעיר עליהם. שאני אבוא להגיד חבריה, אפילו גם להזמין את האזרח ולהגיד לו חבריה, זה לא בסדר. אני רוצה לשאול שאלה, כמה מחיקות נשלחו למשרד הפנים ב-2013? כמה? בגין חובות ארנונה, מים לא יודע כמה? מים לא. בסדר. מה שמאשרת הוועדה עובר למשרד? כמה נשלחו? 150, 200 דרישות? וכמה חזרו? אני אומר לך את המספר. כמעט 150 נשלחו. כמעט. חזרו ממשרד הפנים מאושרות 13. איזה תרבות ארגונית אתם נותנים לאזרח? זה לא נכון, פרש. אני אביא לך את האישורים של משרד הפנים, של הממונה. אפילו אני רוצה להגיד. איזה תרבות, שנייה, דקה, תני לי לסיים עכשיו. לא אושרו, 10-15 לא אושרו. תני לי. והשאר אושר. איזה תרבות ארגונית משדרים לאזרח? שאנחנו באים לא תשלם, אנחנו נמחק לך. מה? מה זה? מה לא הבנתי? איזה מה? תביא לי דוגמה אחת פרח, אל תגיד לי בעביר, תגיד דוגמה עם שם, עם תושב ואני... חכי, רגע, תני לי רגע לעשות סדר בקטע. לא נמחקו שום דבר, פשוט מאוד מדובר באנשים שמגיע להם הנחה בגין... ועדת הנחות? תקשיב לי עד הסוף. לגיטימי לחלוטין. כל ה-150 שנשלחו, תקשיב לי עד הסוף. תן לי לגמור. כל ה-150 שנשלחו זה הנחות של אנשים שהיו צריכים לקבל, והם אנשים או מסכנים או זקנים שלא מבקשים את ההנחה, ואנחנו בעזרת הוועדה הזאת נותנים להם הנחה אחורה. כדי לתת הנחה אחורה זה נקרא מחיקה, אבל בתכל'ס זה לתת להם מה שמגיע להם. מחיקה ממש של חובות אין פה. אתה יכול להיכנס פה לארנונה ולראות חובות של 2004 שלא נגעו בהם והם עדיין קיימים. אני הייתי בוועדת המחיקות. אני אומר לך, הייתי בוועדת המחיקות.
על איזה תקופה אתה מדבר? אני לפני. אני שהייתי עוד חבר מועצה ב-2012. ישבתי בוועדת מחירים. הגיע אליי 150 תיקים, 75 פסלתי מיד, כי הם לא שילמו מים. ואז אמרתי, ישר תעבירו, ומחציתם גם לא עברו את הבעיה. אז בסדר, דקה. אני רוצה להתייחס לנושא של להגיע לאיזון ולהגיע להסדר עם אנושים. הרי בתוכנית הקודמת גם הגענו. מה, עוד פעם אנחנו מגלגלים את החוב על אותם אנשים? לא. איך הם אנשים משלמים? אז כלומר נוצרו חובות חדשים. לא, לא, לא. לא סגרת. אז לא עמדתם. לא סגרתי סונר כנען משני מיליון שקל, אדון פרש. לא סגרתי עוד. מי אדון? אז אני אומר לך, אתם לא עמדתם בתנאים של הרבה שלו. אנחנו עמדנו וגלגלנו ושילמנו. אני רוצה להגיד לך שבהסדר אנושים, בתוכנית ההבראה הקודמת, סגרנו את המנה הזאת, אילו לא היה לי תוכנית ההבראה, הייתי בעוד גרעונות בתיק האחוד בעוד 10-15 מיליון שקל היום. אפס! שולם לי כל החובות. יש עוד צפנים שעוד לא שילמנו להם. מסוים, סכום מסוים, ובצע. אבל לא קבלו את כולם. אז למה אתה מכניס את זה עוד פעם? לא כולם, אתה מגלגל את זה. כי יש עוד תביעות מתנהלות בבית משפט בזמן העניין שלא סיימנו סליחה. כמו שמנהלים פה דיון, אף אחד לא צועק על הדברים. אני לא צועקת. הוא כל פעם שואל אותי אותם שאלות, ואני רוצה לדבר על אותם שאלות. לא מקשיבים, לא מקשיבים לתשובה שלה. אנחנו מקשיבים ויודעים טוב את התשובה. אני מאוד מבקש. אנחנו יודעים את התשובה טוב מאוד. אנחנו חותרים, אני חותר למשהו, בסדר? אז אני מבקש שאתה תתערב. אל תתערב. אני מבקש שתתערב. אני חבר מועצה, ופרש חבר מועצה, את דרג מקצועי. נכון. וזה הבדל, לנו מותר לצעוק. אנחנו תמיד מתגלחים על החובות של העבר, החובות של העירייה, החובות של זה. אבל בתוכנית ההבראה של 2012, המועצה המקומית לקחה על עצמה, היא קוצה לפועל. היא קוצה לפועל גדול, שאנחנו התרענו בזמנו, שאין לקחת את התיק הזה, נחזיר את זה למשרד הפנים, שיחלק את זה. יש לו כל התשובה בתיק. وبلكي تخلي نحكي مره واحده وبلكي انت تسمعنا مره ولا الاخر وبديش اسمعك انا سدس بس في عاد خلاص نفس الاجوبه بعد خلاص حادث كل شيء بلاش وقتك تعال خلاص جمعتك اسرع خلاص خلاص انا هدفي تشيل الشؤون زيرو نقطه خلاص تمسكي لي تبي خلاص تعطيني الزلزال بدا الاسئله شنو عشان هاي בזמנו בתוכנית העברה של 2012, סוכם שאם אנחנו לוקחים חוב של הוצאה לפועל, סוגרים. אנחנו היום עוד פעם נכנסים, עוד פעם לסגירת חובות של הוצאה לפועל, מאחר או שגדלו התיקים, או שעמדנו בכל התוכנית. אז עוד פעם שאני אומר לך שהתוכנית הזו, היא לא ברת עצמו. תודה. טוב, אני אתייחס בקצרה לעיקרי הדברים של מר פרש. באמת הוא היחידי שממש הקשיב לי עד הסוף. ואני מקשיב לך עד הסוף. לשינוי אחד קטן. אתה שמעת אותי, אבל אני מקשיב. אני פתחתי את הדיון ואמרתי, הדיון של היום הוא לראות מה המצב הקיים בעובדות הקיימות. איך ומה ואיך הגענו למצב הזה, זה ראוי, צריך לבדוק את זה, צריך לנתח את זה וכו'. הדבר השני שאני פתחתי ואמרתי, הדברים המספריים שמגיעים כאן מזכותו של כל חבר מועצה השבוע, זכות לגזברית הרשות המקומית, לרצח חשבוני, לחשב המלווה של זרוע הארוכה של משרד הפנים, ולבקש הבהרות. זה פעל פתיח. אני עכשיו רוצה לשאול שאלה אחת פשוטה, שאני אבין את עצמי. מר פרש מעלה פה סוגיה מאוד חשובה, אומר, המספרים, אני הסובב הכל, משמעו, לפי מה שהבנתי, אחרי שהקשבתי לך, המספרים שנרשמו ב-2000, כי יעדים ב-2015-2016, הם בלתי ניתנים להשגה. על סמך העבר. על סמך העבר. ואני פתחתי ואמרתי שהטיוטה שנמצאת כאן, עברה גם את העין המקצועי של משרד הפנים, ועכשיו אנחנו נתחבר ביחד.
איך עוברים מגבייה של 13 מיליון שקל ל-16 מיליון שקל, ועולים מ-16 מיליון שקל ל-20 מיליון שקל? אחד הדברים שאתה מעלה, כאשר גידול שלי זה 5%, משבר קרנל שהוא גובה 19.5 מיליון שקל. לא, זה לא גידול 5% בין 16 ל-20, זה גידול של 33%, של 32%. לא, אתה אומר בטבע ובטבעי, אני גודל כל הזמן ב-5%, פתאום אני עולה. שקל. הרשות מתחייבת, לפני משרד הפנים, שתעלה ב-13 מיליון שקל, 16 מיליון שקל. התשובה פשוטה. מגיעים ליעד הגבייה שצריכים להגיע אליו, באמצעות הפעלת גבייה, באמצעות הסעיף שמדבר על הוצאה לפועל, ומפעילים סקר עדות. ואז אני שואל אותך את השאלה הזאת, שלא שמעתי ממך למרות שאתה נתת נקודות מאוד חשובות. מה החלופה? אתה בעד סקר מדידות? יהיה סקר מדידות? תעמוד ביעדים. אין סקר מדידות? לא תעמוד ביעדים. תגיד, אתה בעד סקר מדידות? כי אין להביא סקר מדידות, ואני פתחת את זה צדק חברתי, שיש לזה פעולה ניהולית. כי זה מביא כסף לרשות המקומית, ואני ואתה וכל תושב עוספיה, אני יודע מה עוספיה, כל תושב עוספיה משלם את מה שמגיע לו על פי דין. אם אתה הולך על סקר מדידות, היעד שמוצב לעוספיה הוא ריאל. משכך, יש תנאי סף שאומר, אתה תעמוד ביעד הגבייה שקבע ממשלת ישראל, יש סף שני שאומר, עבור סקר מדידות, הרשות הזאת הולכת לקבל 8.5 מיליון שקל. עוד פעם, עבור סקר מדידות, מקיף לכל היישוב, 8.5 מיליון שקל, זאת תוכנית העבודה, זאת תוכנית העבודה. אם אתה עומד ביעד הזה, השגת את היעד שקבעת, וקיבלת גם כסף בשביל לסגור חובת העבר. תיתן לי רק התייחסות קטנטונית בלבד. אני פשוט מקשיב לך, ואני אתן לך כל מה שאתה רוצה. אז לשאלתך, האם הנייר הזה סופג הכל? תמיד נייר סופג הכל, זה לא המצאת משהו. האם אפשר להשיג אותו? אכן אפשר להשיג אותו. ומי זה תלוי? תלוי ברשות המקומית. בהחלטה לאשר תוכנית הבראה, בביצוע ראש הרשות, בפיקוח הדוק של משרד הפנים. זה ככה, זאת הנוסחה. עכשיו, לגבי העבר, למה הגענו ב-17 מיליון וחצי? המציאות במצב הקיים, כל עוד מפעל המים נמצא כאן, יש לך גירעון של 4-5 מיליון שקל. ההתנהלות של היום, תיק האיחוד של העבר, אני רוצה לדבר רק על תיק האיחוד נקודה אחת. תיק האיחוד הוא תיק דינמי. לקח פה 4 שנים עד שסודר מה חובתה של עוספיה, ומה חובתה של דאלית אל-כרמל? מי לוקח תיק של מי בתקופת העיר המורחקת? 2. התיק האיחוד הוא צובר ריבית רצחנית. כי זה ריבית הולכת לפי הוראות בית המשפט, ריבית גבוהה, ריבית דריבית ברבעון. ולכן זה מאוד גבוה ומקשה על הוצאות המון של רשות המקומית. היעד שנקבע להסדרת המושים הוא יעד טוב, שבא ואומר תפחיתו, תקבלו. מה שהיה פעם שעברה, הרשות המקומית לא עמדה בכל יעדי תוכנית העברה. משכך ששאלת את השאלה, מתוך ה-19 מיליון שקל מענק והלוואה, 38 מיליון שקל, כמה קיבלת? בטח לא קיבלת 38, אחרי זה היית עומד בכל יעד תוכנית העברה. גם 40% לא קיבלת. דקה. זה סימן שלא עמדת ביעד תוכנית העברה. אממה, בסעיף הרלוונטי של הסדר הנושים, הרשות המקומית עמדה בכל היעד, עד כדי כך שהיא ניצלה את מלוא התקנה התקציבית. משמעו, מה שנמצא כרגע זה עוד מנה ועוד עזרה, לא על אותם תיקים, שיהיה חד משמעית, אלא על חובות שלא הצליחו להגיע אתם להסדר פעם שעברה, או חובות שגדגלגלו, גדלו עם הזמן והגענו אתם עד השלב הזה. הפוך, עוספיה, אני אומר לך באחריות, 2012-2013, תסיף על הדבר כזה בצעה עולה טובה מאוד, וחסכה לרשות המקומית הרבה כסף, עיון בדוחות הכספיים, שאלות מהותיות לגזברית הרשות, ולתת לך את המספרים אחד לאחד. אז אני עוד פעם רוצה לחדד. סוגיית הצעה, מה אתה מציע במקום מה? אין סקר מדידות, אין עמידה ביעד הגבייה, פחות כמו. נצא מגרת הנחה. כשאתה יוצא מגרת הנחה, מבנה של 11 מיליון שקל. זה המצב הקיים. זה המצב הקיים, העובדתי. איך אתה סוגר אותו? אני צריך לשמוע, כנציג משרד הפנים, חלופות מקצועיות, איך סוגרים את הפער הזה. אז אל תגידו, אל תעשה סקר, אל תעשה קו, אז יכול להיות. אתם בעל הבית, אתם תחליטו. בלי השפעה שלנו, אמרו. תציגו מה עושים בשביל להשיג את היעד. בשביל להשיג את היעד, נראה לי שאנחנו צריכים רק לנשל את האנשים. פשוט לנשל את האנשים. עוד פעם. שנייה, אני רוצה לשאול אותך עכשיו שתי שאלות. דווקא ממך, שמעתי אותך בסוף, ראיתי כמה אתה נכנס פנימה. לנשל את האנשים, מה שהערתי לחברים, וקטונתי להעיר לכם, עוד פעם. צריך לגבות את הכסף לאנשים, ולתאם למה שחוק הישראלי קובע. וזהו. היעד שלנו יגיע ל-100% גבייה, אמר לה, החינוך יגדל בעוספיה, התרבות יפתח בעוספיה, יהיה עוד שוב בעוספיה, זה התרבות. שתי שאלות. רמת הפיקוח שלכם, איפה הייתה? איפה עמדה?
הגדוליה הזאת היא אחד, שאיך מענה לך עליה, עוד פעם, לא קשורה לתוכנית העברה כרגע. לא, זה כן קשורה. לא קשור. זה חלק אחד מהסעיפים. מה שאני הולך להגיד לך כרגע, תרשום אצלך. ההשלכות של אישור תוכנית העברה, או אי ביצוע תוכנית העברה, גורם לגרעון של חוב. בגודל החוב שקיים לעוספיה, ביכולתה של מועצה המקומית עוספיה, ביכולתה הכלכלית מהפריפריה, לעמוד בחוב השוטף, בחובות העבר, לא תחזיקו. לא תחזיקו. מי שיקח, מי שיקח. הנה מוצגת תוכנית הבראה. אני אומר לך, זאת תוכנית הבראה, לא יהיו עוד תוכניות הבראה. זאת תוכנית הבראה, צריך ליישם אותה. לא, במשרד הפנים יש עוד כל הכלים שיש בעולם. לראות שברגע היא יותר מאושרת, או שהיא לא מבוצעת, אנחנו נמליץ כדרג מקצועי לפני הנהלת המשרד על פי דין ועל פי חוק, בפני שר הפנים, כן, למנות ועדה לבדיקת תפקוד הרשות המקומית. חד משמעית. כי סגן ממונה של המחוז, ואני רוצה תשובה לתת עכשיו, ידוע לנו שבכפרים מסוימים לקחו איזושהי הסכמה של המועצה, יכול, אני לא יודע של המחוז, שקובעים סטנדרט מסוים, 200, 150 מטר, 120 מטר, 170 מטר, לא יודע, קובעים 200 סטנדרט לכל הבתים, מעל בגמר. האם יש דבר כזה, ידוע לי באחד הכפרים יש. אם יש, אז למה שאנחנו לא ניישם אותו פה גם? חברים, השאלה במקום. נתחיל שארנונה מוטלת על פי צו ארנונה שמאושר על ידי הרשות המקומית, ומושלת לאחר מכן במידה ויש העלאה, כן, תחזירו דומי, יש העלאה על ידי שני שרים, שר הפנים ושר האוצר. האם חבר המועצה אמר פרש, אתה להגיד לי, אם יש לי בית של 400 מטר, ויש לי בית של 200 מטר, ויש לי בית של 100 מטר. את ה-100 מטר אתה רוצה שהוא ישלם 100 מטר, על ה-200 מטר, 200 מטר, וזה שיש לו 400 ישלם 200 מטר? האם זאת ההצעה? לא, לא. אני שואל את השאלה. הוא לא הסביר את עצמו. עשו דיון מ-100 עד 140, מ-150 עד 200, ו-200 והלאה ישלם עליו. אתה רוצה לדלג מה? כאילו מתי עושים את זה? ב-2014 אותו דבר, סיימנו בגרעון של 15 מיליון שקל, שמהם 8 מיליון שקל הפרשנו בדוחות הכספים שלנו את התביעה של שריפת הכרמל. זהו, אחרת המועצה עומדת בכל היעדים של ההוצאות שלה. זה מה שיש. אוקיי, תודה רבה. טוב, בשביל לחסוך בזמן, ותודה מרוחנה. אנחנו מסמיכים את מר הני שידבר בשמנו. יאללה, דבר, אני. רציתי רק לא. נגיד לאבו עלה. الملاحظة بتبعتك عشان معاش النائب رئيس اجت متعوقة شوي شوف اعلان بس اجت متعوقة بدفعوا لك زقان انا اول واحد متعوقة ابو علم تفضل هاني אני מבקש, אני פשוט יושב פה שעתיים, אני חושב ששתקתי כל השעתיים. אז בבקשה, אם יורשה לי, אני מבטיח, זה לא יהיה 110 דקות, אבל אני אתחיל ואני אגיד, לא תכננתי לדבר בשם אף אחד, אני שמח לייצג את המכובדים שיושבים פה, אבל התכוונתי לדבר את מה שאני חושב לדבר,
ובאמת אני חשבתי וציפיתי שהנושא, הדיון יהיה מאוד ענייני ולגופו של עניין, זאת אומרת לתוכנית של ההבראה שמובא כאן, והדיון לא הפתיע אותי שסטה לכיוונים אחרים, אבל אני אשתדל גם להתייחס לעמדה שלי, וחשוב לי מאוד בדברים שיכתבו בפרוטוקול ובטח יצולמו. אולי בעתיד אני בכל זאת יהיה או מייצג של ציבור שיכול להיות שחושב אחרת, או ציבור שרוצה תרבות אחרת, או ציבור שרוצה כפר אחר. לנושא של איך אני רואה את הנושא של תוכנית ההבראה. רוב הדיון עלה פה, ואנשים פה, חברים שלי פה, חברי מועצה שרילו, כביכול, מתנגדים לתוכנית ההבראה, בטענה שתוכנית ההבראה הקודמת היא לא הייתה טובה. אז זה ישר קופץ לי כאילו עם איזה אישה זקנה או איש זקן שעבר איזה תאונת דרכים או איזה תאונה כלשהי ועבר ניתוח ולא הצליח, והביא אותו לעוד ניתוח, ופתאום באים וקובעים לו, לא צריך, גם ככה הניתוח הקודם לא הצליח, אז בואו נרדים אותו ולהתראות, שימות ולהתראות. אז חבל על ההשקעה. אז אני אומר ככה, לא, אני נבחרתי למועצה הקיימת, באתי, קיבלתי את מה שקיבלתי, המצב הוא לא היה טוב, אני גם לא זוכר מצב טוב ללא גירעון בעסק, אני אישית לא זוכר. קיבלנו את המצב הקיים, יש תוכנית הבראה, יכול להיות להבדיל מחברי מועצה, הייתי מעורב כחבר הנהלה, הייתי גם במשרד הפנים, ישבתי עם הגזברית, ישבתי עם ראש המועצה, זאת אומרת, ידוע לי מה קורה פה, ושמעתי את כל מה שההערות המקצועיות שנשמעו כאן, שמעתי אותם עוד לפני הדיון. זאת אומרת, יכלתי לבוא ולהגיד, חבר'ה, זה התוכנית, אני בעד התוכנית, זה מה שצריך. אבל חשוב לי מאוד להסביר למה, ועוד פעם אני חוזר על זה, כי אני מקווה שאני מייצג אנשים את הכל החושב כמוני, אבל הוא שותק, או הוא לא רוצה לשבת במקומות כאלה ובדיון כאלה שהייתי שמח אם היו קצת יותר תרבותיים. אז אני רוצה להגיד ככה, אם ניכנס לסעיפים של תוכנית הבראה, ובואו נקרא לילד בשמו, אני לא אכנס לכל הדברים, בואו נקרא לילד בשמו מה מפריע לחברי המועצה בתוכנית ההבראה. שלוש טיעונים בכללית. אחד, שהתוכנית הקודמת לא הייתה טובה. אני שולל את זה כאילו, זה לא אומר שתוכנית הבאה היא לא תהיה טובה. אני צריך פשוט ללוות בין היתר כחבר מועצה, ואני צריך להיות שותף גם בין היתר כנציג ציבור ובהכתבת מדיניות, להטמיע את התוכנית הזאת ולעודד. הן בפחת מים, הן בגבייה, הן בכל מיני דברים שמופיעים פה בסעיפים כביכול של התוכנית הבראה. אבל אני אתייחס לנקודות שהן האקוטיות. אחד זה תאגיד המים, שתיים זה סקר נכסים. לדעתי זה כל מה שמפריע לאנשים בתוכנית ההבראה. אז אני אומר, וזה לא סוד, ואני אמרתי, אני בעד תאגיד מים וביוב, ולא בעד תאגיד מים וביוב בכדי כאילו להצביע לתוכנית ההבראה, לא. הנושא הזה בא לדיון לפני, אני בעד עוד מהקדנציה הקודמת, בתנאים מסוימים. עספיה, אני לא רואה אותה מתקדמת, אני לא רואה אותה עם תשתיות של ביוב, אני לא רואה אותה עם תשתיות של מים, ולא רואה אותה עם גבייה נאותה, שיהיה פשוט למועצה הזאת מה לשרוד. אי אפשר לאכול, פשוט בלי לשלם. לא ניתן. וכמו שנאמר פה, אם זה פשוט תוכנית שהיא צדק חברתי. על מה אנחנו מדברים? סקר נכסים, אני בעד סקר נכסים כאשר כל אדם ישלם בדיוק איפה הוא גר. אבל ישנה נקודה אחת שעלתה, ודיברתי עם הסגן של הממונה בנושא הזה, לגבי גלעין הכפר. ניתן, יש דברים, יש כל מיני דרכים, גלעין הכפר הוא בית, זאת אומרת, יש תכנית, אני אשמח אם תתייחס למה ש... בנושא הזה, בדברים האלה, כאילו לבוא ולקחת את גלעין הכפר בתחת כותרת כזאת או אחרת, או בחינה כזאת או אחרת, באישורים כאלה ואחרים, ובוא נגיד, להוריד ממנו את העול הזה של סקר נכסים היום. בהתחשב לתרבות דיור אז, בהתחשב לכל מיני מקומות עם זיקה, מקומות עם מורשת, עם כל מיני דברים, אני מקווה שהסגן יתייחס לי. עכשיו, בנוסף, לתוכנית עצמה,
אני באמת ובאמת לא שמעתי שום חלופה לתוכנית. אם הייתה מובאת לי כאן חלופה לסעיף כזה או אחר, הייתי שמח ולא הייתי מתבייש לקום ולהגיד, חבר'ה, אתם צודקים. אני לא מתפקידי לשתף אותך, אני השתתפתי, אתה לא השתתפת. לא שיתפו אותנו. אז זהו, אותי שיתפו, אותך לא שיתפו. רק להזכיר לך, אם כבר... אבל עכשיו אתה מבקש חלופים. גם אם היו שתפים, אני לא השתתפתי. אבל לא שיתפו אותנו. אבל לא שיתפו אותנו. אני לא הפרעתי לאף אחד. מה שלא יהיה תתנגד, אז מה תשמע? אבל אתה יודע מה, אני לא אשאיר אותך במתח, אני גם אענה לך, בסדר? אני לא יודע אם חבר מועצה, לא חבר בוועדות, לא יושב ראש ועדות, לא משתתף בשום דיונים שלנו, מי אני שאני אבוא לקשור אותו בחבל ולגרור אותו להשתתף? אז זה לא אני. אני מדבר בשם עצמי. אני החלטתי כן להשתתף, כן לקחת חלק וכן להביע דעה. בסדר? אז נחזור, ואני רוצה להדגיש, תוכנית ההבראה הזאת, אני רואה בה, יכול להיות, אם הייתם באים עם משהו יותר גאוני, באמת הייתי משתכנע, אבל אני סומך ובטוח, בדרג המקצועי, שבטח במשרד הפנים, מסגן הממונה, מהממונה, יש את הגזברית, שהיא חתומה על כל מה שהיא עושה, יש גוף שאמור לבקר אותה, ואני מאמין שמבקרים אותה. ואני מבקרים אותם. לאור כך, אני רואה בתוכנית הזאת, התוכנית שמיוצגת כאן, הלגיטימית ביותר, כל עוד לא נחשפתי לשום תוכנית אחרת. אז אני רוצה להגיד גם עוד משפט קטן, אולי מסכם. התרבות שלי, אני תרבות חוק. אני חי במדינה דמוקרטית. במדינה דמוקרטית יש בחוק. לא כל הזמן אותם חוקים מוצאים חן בעיניי. יש גם עריצות לרוב. אבל זה החוק. כל עוד לא השתנה החוק, אני אלך, לא ארשה לעצמי להפיר את החוק. ודבר יותר חשוב, כל החיסרונות שיש או אין בדמוקרטיה, זו עדיין השיטה, או שאר השיטות הן יותר גרועות, זה עדיין השיטה שאני רוצה שהיא תמשיך להיות במדינה הזאת, ובטח במועצה הזאת. לאן אני רוצה להגיע? אני רואה באי אישור תוכנית הבראה ובאי אישור התקציב, פירוק המועצה. פירוק המועצה משמע לקחת את כל נבחרי הציבור, אתם אומנם נבחרתם, אתם אומנם מייצגי ציבור, אבל חבר'ה, תלכו הביתה, אנחנו נחליט בשבילכם. למצב הזה אני לא רוצה להגיע. אני עדיין רוצה לשבת ולהגיד דעה, ומישהו מפני יגיד את הנגד, והוא יגיד את מה שהוא חושב. זאת אומרת, אני אומר ואני רואה את הדברים ואני אומר לכם, חבר'ה, אני לא יודע מה יהיה התוכנית הזאת. תיקחו אותה כברירת מחדל, אבל זו תוכנית שצריך לתת לה צ'אנס. אנחנו צריכים להמשיך ולקבל את ההחלטות והעשפיה בשום אדם אחר, לטוב ולרע. זה אצלי קודש קודשים. ואני באמת, תשקילו את העניינים, יש כבר, הכפר הזה במצב כלכלי גרוע מאוד, ואם אתם חושבים שאם פירוק המועצה הזאת לא תהיה תוכנית הבאה, או לא יהיה תאגיד, או לא יהיה סקר נכסים, אתם יודעים שאתם טועים. אתם יודעים שאתם טועים, אבל מה ההבדל? הם יהיו ללא פיקוח שלכם, ללא הדעה שלכם, ואף אחד לא ישאל אתכם. אבל הם יהיו. זאת אומרת, אם נציל את המצב בזה שנפרק את המועצה, ולא יהיה תאגיד, ולא יהיה סקר נכסים, ולא יהיה אני לא יודע מה, ושלא נדבר על תכנון, אז באמת. באמת תשכחו מזה. אז אני קורא לכם באמת להפעיל את השכל ישר לפחות בהחלטות האלה. יש כל מיני דברים שניתן להשתתף לבוא ולבקר. אבל חבר'ה, תוכנית הבראה צריכה להיות בשביל לדבר על תקציב. באמת יהיו עניינים לפחות פעם אחת. ובאמת תודה מקרב לב על הבחירה. אתה אומר לי עניינים פעם אחת. לא היינו בעד היום, לא הצבענו בעד 81 סעיפים. אתה מתחיל להטיף מוסר. לא פעם אחת, לא פעם אחת. אתה יודע מה, אני חוזר בי לפרוטוקול גם לתקן את זה. תהיו עניינים הפעם. אני רוצה אבל להגיד רק דבר אחד בהצעה, שאני לא אתייחס להצעות. אני לא ראיתי בתוכנית הבראה עצמה של מודל ניהול תוכנית הבראה שהוא אינטגרטיבי, שהוא מתייחס לארגון בערכה שנתית, נהיה תוכנית הבראה, צמצום בהפחתה, הבראה בביצועים כספיים שמתייחסים מעבר לתיקונים כספיים על פי עבודה שנעשתה באוניברסיטת חיפה, ארגון מחדש הבראת איכות ותרבות הניהול, התחדשות הבראה ואיכות,
שזה ל-5 שנים. מה שאנחנו מציעים ורואים רק לציין בתוכנית הבראה שמתייחסת בעיקר לצמצום והפחתה הבראת הביצועים הכספיים, ולא כל המרכיבים של הבראה. ואם אנחנו לא מתייחסים לכל המרכיבים של הבראה, לעניות דעתי, בסופו של דבר אנחנו נחזור לנקודת המוצא שדיבר עליה. זה כן קלו. שדיבר פיתוח חזון, פיתוח חזון. לא נחזור. אני לא רואה בשנתיים תוכנית הבראה שהיא רב שנתית, אלא בתוכנית הבראה שהיא מצומצמת לעניות דעתי האישית. ואני לא רוצה להתייחס כי מפאת הזמן, החלום שלי. אני רוצה להגיד, אני חייב להגיד משהו. כי אני, הפחד שלי פה, עוד פעם, פייז, סליחה. עוד פעם להצביע, ואנחנו, תסובב אותנו, כמו סקר נכסים. שהצבענו, לא, שתשמע, אני מדבר שאתה תשמע. שהצבענו בסקר נכסים בתים חדשים, וזה לא היה מכובד לעשות דברים אחרים. אז ההצבעה שלי, אני לא צריך לבדוק 100 פעמים. סקר נכסים לא היה הצבעה דרך אגב. לא הייתה הצבעה. אוקיי, חברים, אני רק רוצה שני משפטים. ככה, אנחנו, למען הסדר הטוב, אנחנו נכנסים לדברי סיכום. אני מבקש מסיוון שהוא מנהל נושא התקציבים במשרד הפנים בירושלים, שהגיע למיוחד לישיבה הזו, דברי סיכום. מפייז, אני מבקש, הממונה, סגן הממונה, למחוז, קצין מחוז, דברי סיכום. אחר כך אני אגיד כמה משפטים, ואני אעלה את הנושא לדבר. בבקשה, סיוון. קודם כל, חבר, ערב טוב לכולם, באמת נתנצל קצת על האיחור. אני שנתקעתי בכל הפקקים האפשריים במדינה. ואני מברך אתכם על הדיון הפורה. אני חושב שחשוב מאוד, חשובה לי ולכולנו המעורבות שלכם בתוכנית ההבראה, להבין מה ההצעה של משרד הפנים. צריך להבין, רשות מקומית, כלכלת שלטון מקומי, זה מקצוע. שלטון, הכלכלה של השלטון המקומי הוא שונה, הוא שונה מאוד, באופן מאוד מהותי מכלכלה עסקית. אם יש עסק שהוא לא רווחי, פושט את הרגל, סוגרים את העסק, סוגרים את החנות, אומרים אין הצדקה כלכלית. ברשות מקומית שנכנסת לגרעון, מה תעשה? תסגור את הרשות? תגיד לתושבים, חבר'ה, אתם לא כלכליים? העסק לא כלכלי? כשרשות מקומית נקלעת לגירעון, היא באה אל הרגולטור שלה. הרגולטור שלה הוא משרד הפנים. תפקידו של משרד הפנים הוא לסייע לרשות בגירעון. זה התפקיד שלנו. את הגירעון שאוספיה יצרה, משרד הפנים מסייע לסגור אותו במענקים. המענקים מתוך תקציב המדינה. תקציב המדינה הוא של מגיע משלמי המיסים של כל מדינת ישראל. ואני נלחמתי על התוכנית הזאת מול משרד האוצר ומול חשב המשרד ומול כל מי שחשב שהתוכנית הזאת אולי גדולה מדי. ואני נלחמתי בשביל תושבי מוספיה ובשביל תושבי דליה שאני מטפל בהם, והמזל שלכם שיש לכם את מחוז חיפה. מחוז חיפה נלחם איתי ביחד. ולא רק שנלחמנו בשבילכם, בשביל התושבים שלכם להביא את התוכנית הזאת, גם נלחמנו על לוחות הזמנים. מכיוון שאין תקציב מדינה עכשיו, ויש שתי רשויות בישראל, אוקיי? שיש להם תוכנית הבראה שמחר אפשר להוציא אותה לפועל, זה דליה ועוספיה. כי אני ב-31 לדצמבר, רגע לפני שהתקציב נסגר, אמרתי לרשות, עכשיו תחתמו. ולשמחתי הם חתמו, אבל כל יום שעובר אתם מפסידים כסף. כל יום שעובר החובות שלכם תופחים. וכל יום שעובר ההבראה של הרשות מתרחקת. ושוב, אני לא פוליטיקאי, אני לא תופס פה צד. אני חושב שההצלחה של תוכנית ההבראה זה הצלחה של תושבי הרשות, מליאת הרשות, ראש הרשות, בלי יוצא מן הכלל. אני לא רוצה לדבר פה מי בעד ומי נגד. אני אומר, לתוכנית יש שלוש רגליים עיקריות שמשרד הפנים לא יוותר עליהן. כי אני לא שם 25 מיליון שקל בלי שהדברים העיקריים שיכולים להביא להבראת הרשות יוצאים לידי אל הפועל. אחד, הצטרפות לתאגיד מים וביוב, ותכף אני ארחיב על זה. שתיים, זה ביצוע סקר נכסים. ושלוש, זה הסדרת נושים.
יש שתי סוגי רשויות שלא התאגדו במדינת ישראל. יש רשויות שלא רוצות, יש רשויות שלא רוצים אותן. עומר לא רצה להתאגד, טוב לככה. משרד הפנים יש לו בעיה עם זה, הוא לא יכול להגיד לעומר, תקשיבו, מה, תתאגדו, לא אתם... הם מצליחים להביא שירותים לתושבים שלהם. עומר זה דניה של... נכון, עומר, רחובות, כל מיני כאלה. יש רשויות שלא הצליחו למצוא להם תאגיד שיקח אותם. המדינה עשתה מאמצים ולא הצליחה להביא את זה לידי ביצוע. אנחנו נלחמנו ביחד עם המחוז, מול רשות המים, מול משרד האוצר, להביא למצב של למצוא פתרון לתאגוד הרשויות דליה ועוספיה, וזה היה הליך ארוך ומורכב שטיפל בו אישית מנהל המינהל לשלטון מקומי. והנה נפתחה הזדמנות. הצלחנו בקשיים אדירים לגייס מיליוני שקלים להעניק לתאגיד, שזה היה התנאי שלו לקבל את דליה ועוספיה לתוך התאגיד, ויש עכשיו הזדמנות. החלון הזדמנויות הזה הוא קצר, הוא קצר מאוד. אני מבקש מכם להאריך את הרמת... למה אתם לא נותנים ישירות למועצה? לא סומכים עלינו? למה אתה מייצר את התאגיד הזה? הממונה על התאגידים, יש לו כללים ואיזה תנאים הוא מוכן להעמיד כספי מדינה, מתקציב מדינה, לטובת התאגדות. והוא סבר שאין מספיק יכולת כלכלית ל-WC להיות בתאגיד עצמאי. תשאלו את עצמכם, כמה פעמים ראיתם פה השקעה בתשתיות ביוב? נכנסו פה דחפורים לשפץ את המערכות מים הישנות של היישוב? המדינה הולכת לשים על זה מיליונים. אני חושב ש... למה לא שמה במקומות אחרים? לא שמה בגדה המערבית, לא שמה במקומות אחרים? אני חושב שהמועצה צריכה להאריך... אתם עושים לנו טובה. אני חושב שהמועצה צריכה להאריך... אתם עושים לא עושים לנו טובה. אנחנו משלמים מיסים מהמיסים שלנו, אתם נותנים לנו את המענקים. אני אומר דבר מאוד פשוט. למשרד הפנים היה מאוד קשה להוביל למהלך שיהיה אפשרות לתאגד את הרשות. ואני חושב שצריך להעריך את זה, וגם את משרד האוצר. הנושא השני זה סקר נכסים. סקר נכסים, אני באמת חושב שהוא לא סימן שאלה. יש חוק. כולנו משלמים על פי המטראז' הבנוי שלהם. ואף אחד לא אמר שגנבים, ואף אחד לא אמר שיש פה חריגות. נמדוד ונראה. אם יש פה אנשים שמשלמים פחות מהמטראז' הבנוי, החוק לא מאפשר אחרת אלא לגבות את זה. הדבר השלישי זה הסדר נושים. יש לעניות דעתנו חובות של הרשות שאפשר להקטין אותן באופן משמעותי על ידי הסדרים שהמהות העיקרית שלהם זה תשלום לספקים במזומן בסיוע המדינה. וגם אנחנו מינינו צוות מיוחד שיבחן את אמיתות החוב. ושלושת הרגליים האלה הם הרגליים המרכזיות של תוכנית ההבראה. ואני אומר לחברי המליאה, בנושאים אחרים אני באמת חושב שהשאלות הן במקום, לקרוא כל סעיף, הכל בסדר, אפשר לשאול את השאלות, אוקיי? אבל ביום שתהיה ועדה, והוועדה תבדוק האם חברי המליאה אמרו לא כדי להגיד לא, או לא כי הוא מהותי. השאלה, יהיו שתי שאלות מהותיות. א', האם חברי המליאה התנגדו לצעדים הבסיסיים של תוכנית ההבראה שאין בלתם, אין תוכנית בלעדיהם, ושתיים, האם עלתה אלטרנטיבה? אז עוד פעם, מי שחושב שיש אלטרנטיבה לסקר נכסים, שיגיד מה היא, אני חושב שאין. אני חושב שהמדינה לא צריכה להשקיע סכומי עתק כאלה באוספיה ללא סקר נכסים. אני חושב שזה תנאי שהוא בל יעבור. ואני באמת, בכל שנות עבודתי, לא הגעתי למצב שאני צריך לבוא ולשכנע את הרשות להיכנס למהלך של תוכנית הבראה שהמדינה שמה כל כך הרבה כספים כדי להביא לתושבי אוספיה שירותים יותר טובים. ואני מסיים ואומר, אני באמת חושב שזה עניין מקצועי לחלוטין. האם זה יצליח? אף אחד לא יודע. התוכנית היא הכל מותנית בידי ביצוע. האם לא לאפשר לזה להתחיל? זאת תהיה טעות. כי זה בוודאות יוביל את הרשות להידרדרות פיננסית וכלכלית עד לחבילת לתת שירותים ולשלם משכורות, לעשות אשפה ולתת שירותים מינימליים לתושבים.
תודה לך. טוב, אז תרשו לי תחילה, ככה גם בשבילכם אם אתם נרשים לי ראש הרשות, להודות לסיוון שהגיע מירושלים, שעות לא שגרתיות, לאור חשיבות הדיון, לבוא בלתי מובן מאליו, אבל תודה סיוון. אני אמשיך במה שסיוון סיכם, אנחנו זה אותו זרוע, בין שזה מחוז בין שזה מטה. דיבר על אבני הבוחן המרכזיים, אני לא אחזור על זה. אני אסכם מה שאני ראיתי כאן לדיון, איזה שעתיים וחצי, שלוש כבר. מה שאתה רוצה להגיד לכם, זה רמת האחריות הציבורית, שכל חבר מועצה, שאני מחבר מועצה כולו ראש רשות, לוקח על עצמו בעת שמצביע בעד או נגד תוכנית ההבראה שמוצעת כאן. אם מסתכלים, לא ברמה סקטוריאלית, לא ברמה מגזרית, לא ברמה של איזה קבוצה הצביע לי, ואם אני צריך לתת להם תשובה, ואם אני זה בהרמת יד, אגרום לזה שיחייבו אותם במדרש יותר גבוה, תסתכלו אחר, תסתכלו על הילד, על הדור הבא של עוספיה, שצריך לקבל חינוך, שצריך לקבל תרבות, בשביל להגיע לשלב, שלב הנקודת ההתחלה, שיכול להגיד, עכשיו אני כן יכול לספק לו, אני צריך להגיע לאיזון. אני צריך לנהל את הרשות בצורה אחרת, בתרבות ניהול אחרת, בתרבות מול התושב אחר. נושא התאגוד זה לא רק לעמוד על הגרעון שאני עוד פעם מסביר אותו, השוטף, אלא השקעות עתידיות, אלא מה אני צריך לבייף את היישוב, שהילד של עוספיה לא מריח כל יום בור סופג לידו, והילד של השכן יש לו מערכת מבויפת, עם איכות סביבה טובה. זה ככה צריך לחשוב על זה. צריך לחשוב על סקר המדידות, כצדק חברתי, לא לפחד. ואני אומר את זה כאן ואתם מרשים להגיד לכם, לא לפחד, לבוא ולהגיד, אז ככה אנחנו מצילים את עוספיה, כי ככה אנחנו רוצים לטובת ילדי עוספיה. הנושא השלישי שאני צריך להדגיש אותו, נושא הכלים שעומדים במשרד הפנים. חלופות לא שמעתי כאן. אני אומר לכם באופן מפורש. להגיע לאיזון השוטף, בשביל שהמדינה תיתן את ה-50 מיליון שקל, זה לא סכום קטן. וסיוון הסביר את זה, ונימק על המלחמה שביצע משרד הפנים בשביל להשיג אותו. בשביל להגיע לאיזון השוטף, צריך אומץ לקבלת החלטות. לנו תמיד עדיף כמדיניות, שמי שינהל את עניינה של הרשות המקומית, זה נבחרי הרשות המקומית. ולא גורמי מקצוע ופקידות שתנהל את הרשות המקומית. אני מבקש מכם לקחת אחריות בהצבעה שלכם. אני לא אשפיע עליכם באיזה צד אתם מצביעים, הסברנו. אני מוכחתי כאן, חושב שתתתי תשובות לכל מי ששאל, באופן הכי מקצועי שיש. מה שאני מבקש מכם זה להיות אמיצים ולקבל החלטה, כי זה מה שייתן, איך שאמר סיוון, והגדיל זה הכי יפה, תקווה, או שהגדיל זה גם ממלא ראש הרשות, תקווה לאותו ניתוח שכן זה יצליח הפעם, ולא לקבוע כבר את מותו לפני שמתחילים. מה שאני רוצה לסיים ולהדגיש, שאין במידה, לא תהיה הצבעה כאן, במצבה של עוספיה יתדרדר, כתוצאה מכאן, ואין תוקי מים, ולא יש שירות לאוכלוסייה, שכל אחד יסתכל על עצמו, וידע שההצבעה שלו, היא הייתה תורמת בצורה כזאת או אחרת למצב שהגענו. אז מה שאני רוצה להגיד לכם, שיהיה תמיד לכולנו בהצלחה, וחשוב להסתכל על תושב עוספיה, ועל טובת הרשות כרשות מקומית, לא ללכת על פנים, מה שקרה, החלטות מקומיות, שרות, ועוד פעם אני מדגיש, אנחנו כדרג מקצועי לא נרתע מלהמליץ בפני הדרג הבכיר של המשרד, למנות ועדה לתפקוד הרשות המקומית. כי מצבה של הרשות לא יכול לסבול עוד דחיות של תוכנית הבראה, ועוד חובות, ועוד חובות, ועוד חובות עד כדי שיתוק מתן שירות נאות. תודה רבה, בכל מקרה אני מודה לכם מאוד שהקשבתם לי והקשבתי לכם. אני אשמח לבקר. תודה רבה. טוב. רגע, תתן לי לפני שאתה סתכל נציע הערת ביניים. הערת ביניים. אני נתתי זמן לכולם. נתתי זמן לכל חברים. אבל בכל זאת, גם לדברים של סיוון צריך להתייחס. כן, סיוון... שמע את כולם, הוא אמר למשל. את האמת, אני חשבתי לתומי שבדיון הזה כללי המשחק השתנו. חשבתי שיהיה כאן דיון למה רק 25 מיליון מענק. זה בדיוק השאלה שאני רוצה לשאול, למה לא יותר 50? אם הוא רוצה לחסות גרוט שיותר 50? סליחה, אני לא שמעתי את זה מאף אחד. חשבתי שחבר מועצה יגיד, תשמעו, אתם רוצים לתת לנו, לעזור לנו? תנו לנו 35 מיליון מענק.
אתה יודע, אלה השאלות המרכזיות. חשבתי לתומי, שישהו יגיד, תשמע, אנחנו קיבלנו כפר, אחרי איחוד שנכפה עלינו, קיבלנו כפר, עם עשרות מיליונים, סיוון, אתה זוכר הישיבה הראשונה, שאני הייתי אצלך באיזה מצב אני הייתי. אני רוצה להגיד לך שאני חשבתי שאנחנו נתגייס כולנו יחד היום על מנת לקחת 40 מיליון שקל מענק. המלחמה תהיה לא שאנחנו לא ניקח את כספי המענק. משרד הפנים היום בא אלינו אומר לנו קחו 50 מיליון שקל לכפר עוספיה. לכל כפר עוספיה, קחו 50 מיליון, 25 מענק ו-25 שהם הלוואות ויש אגרס וצריך להחזיר, וחשבתי שאנחנו כאן יחד נתאחד להגיד, תשמע, אנחנו 35 ניקח, בוא נבקש יותר. תוכנית ההבראה היא על מנת להבריא את היישוב. אני מכיר את המועצות ואת המליאות למיניהן. לא היה פעם אחד שאנחנו יכלנו לקבל את הסכום הזה, 50 מיליון שקל לילדים שלנו, לכבישים שלנו, למקורות. בוא נחשוב קצת על התקווה של הכפר הזה. בוא נחשוב קצת על איך אנחנו נראה בעוד 5, 10, 15, 20 שנים. זה בעצם מה שצריך להנחות אותנו היום. ואני אומר לך, זה קל לבוא להגיד תוכנית הבראה לא, ותכנון לא, וחוק שילוט לא, ותאגיד לא, וסקר נכסים. מה סקר נכסים? הרי אתם יודעים מה, איפה שהוא היה המודד אמר הרבה אנשים צודקים מה שקורה. אני שוב פעם מבקש מכם, אני מסתכל לכם בעיניים אחד אחד ואני אומר לכם, זה הכפר שלנו. סיוון ניסה לירושלים, פייז חנה ניסה לבן, יוסי לקריאת מוצקים. אנחנו נשאר פה. ואני אומר לכם, לא הכל פוליטיקה בחיים. יש לפעמים רגעי אמת שאנחנו צריכים להתמודד אחד עם השני. לא יעזור. יש רגעי אמת שאנחנו צריכים להתמודד אחד מול השני. יש רגעי אמת שאנחנו צריכים לראות אחד יכול לעזור בעוד 5 שנים לפני השני. החיים הם לא כאלה עכשיו. לכן, אני לא רוצה להגיע לתקופות לא טובות בכפר הזה. לתקופות שבעצם מאז כינון המועצה הזו לא הגענו אליה. אני פונה לכולם ואני מבקש שאנחנו עכשיו בשעת אמת. שעת אמת לכפר, עזבו. שעת אמת שצריך להציל את הבית. צריך להציל את הבית. ואני אומר לכם, ההצבעה הזו היא לא הצבעה על לעשות כן, כי אני אומר לכם, זה הצבעה בשביל הכפר. זאת הצבעה של אמת. זאת הצבעה שיש מאחוריה, אני יודע, הרבה דברים שאנחנו לא צריכים אותם. אנחנו לא זקוקים להם.
אחריות הכפר הוא בדיוק בין החברים שנמצאים עכשיו מסביר השולחן. לכן, אני אבקש מהחברים כן לאמץ וכן להצביע לתוכנית ההבראה שאנחנו הצענו אותה. אני יכול להגיד לכם שאני עשיתי מרב המאמצים, מרב המאמצים, על מנת שכן התוכנית הזו תהיה תוכנית טובה. להכניס כסף טוב, 50 מיליון שקל, לכפר שלנו, לילדים שלנו. לכן, אני שוב פעם מבקש מכל החברים, בואו נשים שאר הדברים בצד, נתייחס לכפר, נתייחס לכפר שלנו, וכך אנחנו נוביל, ומחר יהיה שחר יום חדש. כך אני רואה את הדברים. אני מעמיד להצבעה. נכון, החברים יסכים להמלצה שלי לקיים איזו התייעצות של החברים בינם לעצמם, ככה שהעולם יתמנה והתייעצו בינם לעצמכם ולחזור חמש דקות. תציע. לא צריך. בבקשה. מי בעד תוכנית ההבראה שהוצעה ל-2015-2016? מי נגד? יש חנה, יש קורת, ועשת היהדות התורה. 4 מיליארד שקל. אני אגיד לו מה יקרה.